שמה ישראל אדוני אלוהינו חזק וברוך, נא לשבת. ישראל! זה מרדר או לא? It was up to you, you went to kill and you had all full intention to kill, with no mercy. But Hashem had to interfere and make the gun not work. That technical problem saved you from murder, from the trial of a murder or no? The answer, first it depends if you're a Jew or a Goy. If you're a Jew, first time, it doesn't count as a murder. But if you went and did it again, and next time also you were unable to finish the job, for the second time you already judge as you actually committed a crime, and you also get for the first time as well. So first time you ever know, again, remember that I told you this mosquito comes here every time we give the lecture? Unbelievable. And it's freezing outside, there's only this mosquito, same thing, I already recognize him. Every Wednesday when I give this lecture, he comes and stands right by my left eye for the entire lecture. And you tell me it's not a reincarnation of someone who needs to hear Divrei Torah. You understand? It's written in Ari HaKadosh. People are reincarnated in insects and flies, mosquitoes, bugs, bees. It's written. Unbelievable. Oh, standing here from the beginning of the lecture to the end.
Just don't come too close. Anyway, so where were we? So if first time, you're still not guilty. Second time, you're guilty for the second time, even though you didn't kill, still walking around. You're guilty for murder on a second time, you're guilty of murder for the first time. By the goyim, from the first attempt, guilty. The goyim, in one end, they have it more lenient than the Jews when it comes to punishments, but on the other end, they have it much more strict. They don't have too many hard laws to keep, but the few laws that they have to keep, they have higher punishments than the Jews. If they steal, death penalty. The Jews don't get death penalty for stealing. They have to pay double. It's a major difference in the punishment. A goy stole $100, death penalty. A Jew stole $100, they call him, okay, take two, leave me alone. $200, you're done. Compare this, like paying a ticket to a death penalty. When it comes to idol worshipping, same punishment. Death penalty for Jew, death penalty for the goy. A goy worship an idol, such as Christianity, Buddhism, Hinduism, and the rest of their nonsense, death penalty. If a Jew eat an animal before the animal died, what we call ever min achai, like they serve in some of the delicatess restaurant, the animal is still moving in a plate. You know that? You know? If the person eat this, if they eat it, if a Jew eats it, he's getting a severe punishment for it, but no death penalty. By the goyim, death penalty. Everything by them, seven laws of Noach, strict death penalty. And also no second chance by them. And also no repentance by them. No repentance by them. However, if a goy make repentance, it will still help him. Why? The fact that he's still alive, and he was not judged by a court here, because there's no court for the goyim, like the Torah requires. The court of the goyim does not judge him for the seven law of Noach, right? If a court here in Queens will find out that Mr. Smith just ate an animal that was moving in a plate, is he going to give him any punishment? No problem. Why do I care? You want to eat raw animals that are still alive? They didn't die fully. Fine. Do I care if you killed the animal first and then ate it, or you ate and while you were eating it, it died? What difference does it make? It's not against the law. And even if it's against the law, obviously there's no death penalty for it, right? But if they judge them according to the Torah, it should have been death penalty. You know what they do in China? They take dogs, they eat dogs. So they throw the dogs into boiling water. The water are bubbling. Why they're doing it? Because once they cook them a little bit in the water, steam them with very, very boiling water, in 1 second they pull off their skin while they're still alive. They take the skin off them, and you see the dog without skin. You see everything, the blood, the vessels, and he's walking a little bit for a while. He's still alive. Why? Because after you kill him, it's very difficult to take the skin. You have to go with a knife. It takes an hour to peel all the skin. Like this, I saw it. I was sick for 2 days when I saw it. They pull from, in 1 second, like a person pull away a jacket. Shh, they pull it off, and the dog is still alive without skin. Imagine if they take the skin of a human being. Every little breeze in the air, on the skin, a person is screaming to death from the pain. That's called Tzar Ba'alei Chaim. So every one of us has to know when Mashiach comes, when the resurrection of the dead will start, we have to have Torah and Milut Chasadim, or we have to be very good with the mitzvot. How does a person is good with the mitzvot when he doesn't even know the mitzvot? How are you going to be good if you don't know the laws? You first have to learn the laws. That's why I made a CD, 613 Commandments series. All the 613 explaining one by one. Very good. Instead of learning 5 years in yeshiva one by one, you listen to the 30-hour CD, which is brief and to the point, and explain all the main rules. In 30 hours, you know the 613 laws. You repeat it 4 or 5 times, you'll know the list by heart.
Huh? In 1 month, you know all the list. Most of the Jews in the world, they don't even know 10% of the list. If I'll ask you right now to name 63 mitzvot from the Torah. Just the first book. 61, actually. 61. Would you be able to name 61 mitzvot from the Torah? Huh? If yes, I'll be very happy. Then I will say, okay, so let's go to 15%. 90-something mitzvot, by then already finished. Would you be able to name the Ten Commandments by heart? Would you be able to name the 13 principles of Judaism by heart? Well, what are we doing in this world? Business, pizza, sushi, vacation, cars, chandeliers, no Gucci bag. They understand why we're not doing so well? We have a question. We say in a tefillah, in the prayers of Rabbi Nechunia ben Akana, one of the Tanaim, we said like this, Anachnu ratzim ve'em ratzim. We are running and they are running. I'm sure you heard it before, no? We are putting efforts and they are putting efforts. Anachnu amelim ve'em amelim. אנחנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. We are putting efforts and receiving rewards, and they are putting efforts and do not receive any reward. What is this comparison? Between who we are comparing? Between whom and whom? Huh? Who is אנחנו? Who is speaking here? We are putting efforts. Who are we? Who is the we? Very good, not just Jews. Jews that live according to the laws. They keep the laws. Shabbat, tefillin, kasher, and the rest. They put efforts. They close the business. They think, wow, I'm giving up $5,000 profit today. Because it's Shabbat. He has to leave the work at 1 o'clock, Friday. The business is booming. Say to his manager, hey, Tony, I gotta go. What do you mean? I have to go prepare. Shabbat is at 4:30 already. By the time I get home, it will be 2 until I get ready. Mikveh, this, that, helping a little bit for Shabbat. At 1:30, he leaves the business. That's Amal. He can stay in the business and make some more money. He runs. I know a barber, he has a partner. And the barber, I give you one guess what nationality he has. All right, so you already know. And this barber is a very sweet person. Baruch Hashem is a Baal Tshuva. Very sweet person. And he has a partner. The partner is not religious. Comes Friday, he has to leave early. His barber shop is not that far from his home. Let's say 15 minutes ride. So he leaves 2 o'clock, 2:30, now when it's winter time. His partner is getting very angry. Why? He has to stay until 7 in the business. The partner. The partner doesn't want to close for Shabbat. When they opened his barber shop, they were both not religious. He became religious. The partner doesn't want to close the business. So every Sunday they fight. What they fight about? You're leaving early. So I say to him, I don't get it. What's the problem? Tell him, you can solve the problem in 1 minute. If he comes to you, how would you suggest that he will solve the problem? Close early for shops? Close early for shops? Early, it's not possible. The other one is like a goy. Huh? I'm saying the other workers that are not Jewish should be working, and both of them are not. No, but the Jewish partner that is not religious is like a goy. He wants to work. But you cannot sell it to a Jew that is Mechalel Shabbat. If you had a goy, you can make some kind of a trick, kosher trick. Sell him the business on Friday and buy it back on Sunday. But you don't really have enough. I have one option, perfect option. You solve the problem in a minute. Not only you solve the problem, the partner will kiss you for leaving early. Higher goy. No. No? Baruch Hashem, none of you is a rabbi. Imagine if you wouldn't be able to give him an answer.
he'll be dead by now. So the answer is, I told him, tell the partner, from this moment that I leave, all the haircuts is yours. It's yours. I said, after that, he's going to start reading Tehillim from the morning that you leave early. Right now, it's split 50-50, right? 20 does a haircut, he takes 10, you take 10, right? Or whatever it costs, $15. From 2 o'clock that you leave until 7, he's going to do 30 haircuts, let's say. Instead, it's going to be $450. He was supposed to take $225, you're supposed to take $225. Just give it to him. But regardless, he's still going to get a there for owning a business in Shabbat. Who? No, he won't get any avera and no sin. Why? The partner wants to keep the business. He's forcing. If it was up to him, he was willing to give the money and he obviously preferred to close the business. The partner on his own insists to open it. All the guilt is on him. Of course, if you can convince him to buy you out, and will buy you and he will do whatever he wants on his own, better not to be a partner with such a person. That's needless to say. But you don't have an obligation to lose your investment because your partner insists to do it. The worst you can do is, you can tell him, I don't want my share of Shabbat. I don't want to enjoy Shabbat money. Some people take it and they give it to charity. At least when they stand in front of Hashem, Hashem knows that they are Shomer Shabbat in their homes, yes. He knows that they are not interested to open the business and they are forced to, yes. He knows that even when the business was forcibly opened, they still did not want to touch the money that were made on Shabbat. So what sin they made? Really nothing. I don't know, they didn't make any sin. If you take some, any of the profit, it's definitely sin. I just say, he doesn't want to take the profit. Okay. Prior? What he took in the past, slowly he'll give out for tzedakah, or Hashem will clean it out from him anyway. So, we are running, they are running. We are running to the next world. Le'olam haba, le'chaye olam haba. Ve'hem ratzim le'be'er shachat. And they're running to a very bad place in hell. It's called Be'er Shachat. One of the 7 places, this is what it's called. We have to understand, what's this beautiful, nice ma'amar? What is it? The Chuvat HaLevavot, Rabbeinu Bechayei, approximately 800 years ago. He was one of the legendary rabbis we had in all time. And he wrote in Shar Cheshbon HaNefesh, there's a chapter called Cheshbon HaNefesh, that a person is judging himself. What do I do wrong? How should I improve? That's called Cheshbon Nefesh. Cheshbon means math, calculation. Nefesh means the soul, the calculation of the soul. What does it mean, calculation of the soul? That you constantly calculate. If I go to the wedding, what would I gain? What would I lose? I'll gain sympathy from my wicked family that will all come naked and dance drunk with the women, but they're going to tap me on my shoulder. Wow, we appreciate that you came. We know it's not easy for you. You're a religious guy. Thank you very much for coming, and thank you even more for the check. But then if I don't go, then they're going to make me a sour face on the next time when we meet. They talk non-stop Lashon Hara about me. They're not going to be friendly. If I ever need a favor, of course, I won't get it from them. I will still have to give them the check without enjoying the ashpolo and the kebab. But I will gain sympathy from Hashem. What a great boy I have. Giving up the Bukharian wedding, 7 floors of steaks, still giving the check, not enjoying the music, not going to look around what the people do in a place that is not kosher. This is called Cheshbon Nefesh. What will I gain? What will I lose? If you always do this calculation, you hardly ever will commit a sin. Because you're always going to put on a scale and you will see that the sin will bring you a lot worse than good. Tons of bad things it comes. Sicknesses, problem, bankruptcy, depression, you lose your religious reputation. In Olam Haba, you get judged for every moment. Well, what did you gain? You drank a little bit L'chaim, you ate some steak that usually is hard like a rock.
And what did you gain? What did you gain? That few wicked people now enjoy to be with you and to dance with them? This is what you gain? So if a person calculates the calculation, most of the time they'll know right away not to make mistakes. The problem with people that they are jumping without thinking, without putting thoughts into that. So in the shar cheshbon ha-nefesh, in chovot ha-levavot, chovot ha-levavot is the duties of the heart. That's the name of it in English. כשהאדם צריך לבדוק בכל יום מה רוב המעשים שעושה. Person has to examine, to check himself, what's most of the things that he does, most of his acts. If he does for this world, for his situation in this world, money, business, food, clothing, jewelry, car, women, all his mind is, what, how will I enjoy this temporary world? If a person does for this world, or if he does most of his actions for the actual next world. If he does everything for this world, areu ben haolam hazeh, that's what he's going to have, this world, and that's it. If he's doing most of his actions to the next world, areu ben haolam haba, you invested for the next world, you're gonna go and receive your reward. Very simple. You invest in a business across the street, your profit will come from across the street. You invested in business in a different town, different planet, your profit will come from a different planet. The difference is that in this world, it doesn't matter if your store is in Queens, in Brooklyn, in Long Island, or in Connecticut. Doesn't matter. If it brings profit, it's the same money. But here and the next world is a totally different reward. This is reward of the body, and over there it's eternal reward to the soul. And every fool knows that the entire humanity are chasing spiritual pleasure. Everyone, cults, religions, everyone looking, searching. Everyone is searching because the soul is hungry. The problem is that the people find fake food. If you put the wrong gasoline in your car, it may drive for a while. Every 6 months, overall, for the engine. The engine broke, $12,000 damage. 6 more months, boom, $12,000. What's going on? It's a brand new Mercedes. What's going on here? You put the wrong gasoline, you kill the engine. You feed your soul with the wrong religion, with the wrong God, with the wrong rules, with the wrong ideology, and you expect the soul to be holy? What? Someone that bowed down to a cow can ever be holy? Something? How they say in America? Santa, Santa, lots of Santa. Santa Barbara, Santa Monica, Santa Grandma, Santa this. All these santos, all of them in the worst places in Gehenom. Where are all these Santa? You go in California, Santa, Santa, Shmanta, Santa. Everywhere Santa, Santa. In New York you have Santa Claus, but he only comes for one day a year. But in California, many Santos. Why in California every 2 minutes you see Santa and in New York you don't see one Santa? Did you ever think about it? Huh? Who knows why? Because that was belong to the Mexicans. The Spanish people are much more religious than the American and the European. So when they named the cities, or every other name, Santa, Santa Saint, Santa Saint. Over here is a different story already. Manhattan, people came, business. What do they care about Santo? Not that it makes a difference. Their Santa is a piece of shoe. What shoe? It's not, shoe is a compliment for them. What exactly make them holy? That they worship an idol, that there's a doubt if he ever lived? That they follow all kinds of nonsense? To be a real Santa, you have only one way. To follow the real God, the real book of God, and the real instructions of God. That's the only way to be Santa. And one of the ways is to kill yourself for the learning of the Torah. Without it, you cannot be holy.
There's no way to be holy just because you sit in a market with a nice beard and put some kind of a handkerchief on your hand, on a turban, and going like this, and reading a little bit Tehillim, and you think you're a holy person. No, no, no. It won't happen. You want to be holy, there's a requirement, there's a list of requirements. And one of the main requirements is Amel ba-Torah. Torah is your life. Nothing else interests you. Torah is your life. Everything else, it comes fine, it doesn't come fine. I'm not sitting and dwelling about it. So it says here, if a person invests for this world, he's ben ha'olam hazeh. If a person invests for the next world, he's ben ha'olam haba. Ve'im oseh et rov ha'ma'asim b'yom b'shvil chaye ha'olam hazeh. If a person does most of his things for this world, harei yored lebe'er shachat. It's just a matter of time until he will end deeply in hell, in Gehenom, for his lifestyle. What is it like? He gives a parable. Amar Adam sheshalach et bno lilmod mikzoa bishvil shiyeh lo olam hazeh. One father sent his son to learn a profession that he'll be able to make a living here in this world. Like he doesn't have a living, so okay. So all the time that he works and learns and invests, this entire project is for his situation in this world, not for the next world. What is he thinking now? I'll make $100 a day. I'm going to buy a cerveza. I'm going to go to the bar. I'm going to lease a car. Everything is olam hazeh. What does it have to do with olam haba? Hare rov ma'asav hem la'olam hazeh. Umemele yored lebe'er shachat. It will end in a horrible place. Lachen afilu im oseh ze ma'aseh tov. Therefore, even if you do one good deed, but most of your deeds are for this world, for your situation in this world, so for sheyored lebe'er shachat. Even if you had few mitzvot here and there, the majority of your actions were to only in benefits and enjoy in this temporary world, meaning you gave up the chance that Hashem gave you to inherit life of eternity. You gave it up because you only cared about money and clothing and parties. How many hundreds of times I heard when I ask a person, why didn't you come to the lecture? These are the answers I will get. Number one in the list, I had a birthday party. Birthday party. No, maybe it's his mother's birthday party. No, at least you have kibud orim, respecting your mother. Your father, no, respecting your father. One of your brothers, peace in the family. No, birthday party of the uncle of the neighbor. He doesn't even know his name. Happy birthday to... What's your name? He doesn't know what to sing. He gave up 2 hours of Torah lecture. How many mitzvot is 2 hours of Torah lecture? You came here tonight. When you get up at 10 o'clock and leave, how much profit you take in your pocket with you? Do you know? Did you ever calculate or no? 120,000 mitzvot. It's count that you put tefillin 120,000 times, multiplied by 1,000. Because tefillin, with all due respect, is a very important mitzvah, but learning Torah, it's a much, much higher mitzvah. Much, much higher. So therefore, even with tefillin, we're more than okay. 120,000 times like tefillin, in 2 hours, sitting in a nice air condition, or they eat with beautiful chandelier over here. Huh? Technically, if the people would follow the truth of the world, they would never leave the yeshiva. That's really the truth. There are people like this. I know few. I can't even reach them on the phone. For their own good. You want to send money to someone. Take you 2 weeks to locate him. You have to send a WhatsApp message to someone in Israel that will have to go one day in a week to find him where he learns, to be able to tell him that, you know, he needs to get money and how to send it to him. Instead of 2 minutes, 1 month. Why? Don't disturb me. I'm deeply in a different world. But we need to send you money.
better to start without this money than to start having phone calls, come here, meet me over there. There are people like this in the world. There are. Don't give me, don't have, thank you very much. I live with very little. Whatever I have, it's enough. I've seen a few times in my life that people that needed, I thought they needed help, and when I offered them help, some of the big tzaddikim over there, they said, no, no, I have enough. I said, oh, it's a big deal. So you have a few hundred dollars on the side. It's not a crime. No, no, I don't want. Give it to someone who really needs it. Erev Yom Tov. There are people over here, they really need it. But he doesn't have $1. No, say, no bank account, Bechlal. What's the crime of having $400 or $500 on the side for the next week that you may get stuck? There are people here, they need it desperate. There are people like this. These are the people that thanks to them we are alive. Make no mistake here. We're not alive thanks to the Lexus that we drive here in Queens. And the beautiful antique Persian rugs that we have. No! For that you don't get life. We're lucky that brothers and sisters of us, some of them are in such a level, they save all of us. Where does it say in the Gemara that we get life thanks to other Jews? Where is the source? We have it in the Torah, in the Gemara, in the Zohar, everywhere. In the Gemara, Kol ha'olam nizon bishvil Chanina bni, Rabbi Chanina ben Dosa, totally poor, eating carobs all week, breaking his teeth, drinking water, most, the worst poverty you can imagine. And the entire world receiving wealth thanks to him, thanks to his righteousness. And he is more than happy with a bunch of carobs and water all weeks. He doesn't want to have anything in this world, nothing. This world that does not interest him even a bit. This is Gemara Mefuresh. There's a few other examples like this. Where does it say in the Torah that the righteous people reviving the wicked? Thanks to the righteous people we all live. There's few sources. One, with Avraham Avinu, with the story of Sodom and Gomorrah. Avraham said, maybe there are 10 righteous people here. But there's millions of others. 2 million gays, 2 million thieves, 5 million murderers. So maybe there are 10 religious people here. What do I care now? Big deal, ma. What are they living with all these monsters? Oy la rasha ve oy leshcheno. You want to live in San Francisco with all these people? When the hurricane would come and wipe them out? Don't be surprised you're going together with them. History already showed us that that's the way it ends. Move and live by the righteous people. Why you want to live there? Why you want to live in a place you don't have 10 kosher Jews to have a kosher minyan? 10 shomrei Shabbat you don't have in a shul. 10. 6 of them mechalelei Shabbat come with a car. Why you live over there? Why you even go to that kind of a shul? So, it's very interesting how it goes. So Avraham comes to Hashem and he says, maybe there are 10 people here. You destroy them with... Avraham didn't fight for the wicked people like some people think. Avraham is only worried about the few righteous people that they don't die with the wicked. Maybe there are 10 righteous, you're going to kill them with the wicked? Save them. Hashem said there's no 10. Maybe in the 5 cities, is okay, there's no 50, maybe there are 45. No, 40, no, 30, 20. So technically Hashem said to Avraham in the end, if there will be, I will forgive the entire place thanks to those 10, 20, or 40. Millions of wicked people will survive for 40, 50 righteous people. Do you understand what's going on here? That's perhaps the reason why New York State is relatively safe. No earthquakes, no hurricanes, no massive tragedies. Why? Tens of thousands of learners of Torah. Mir Yeshiva Brooklyn, Shar Yashuv, Or Sameach, Or Israel, many yeshivot over here, Kolelim, shuls that have half a day learning. Borough Park, massive empire of Torah.
Williamsburg, so many yeshivot, saves New York. Massive amount of Torah. No joke. New York State? I don't know if there's a place in the world that has more Torah than New York State. Besides maybe Jerusalem and Bnei Brak, that's it. Lakewood, yeah, Lakewood also. Lakewood, you have one massive yeshiva with 5,000 people. New York State has a lot more than 5,000 people. Lakewood is the main thing, is the yeshiva. There are a few other small yeshivot and shuls, but when everyone, they say, I learn in Lakewood, everybody knows what they mean, right? But in New York, there are many, many places. You add them all together. Bottom line, only Hashem knows the statistic. But we know that New York State has a lot of Torah, has a lot of sinners as well, but has a lot of Torah, which is rare for the rest of the world. So, when we say we are running and they are running, meaning I eat, the secular Jew eats. I run to work, he runs to work. I drive in traffic, he drives in traffic. I get up early in the morning, he gets up early in the morning. Why? I get up early to go to shul, he get up early to move the car, not to get a ticket. One way or the other, you get up, 6:30, 7, then you get up, you have to be out. You have to move the car. All the efforts of making money, yes, we have the same. In the end, we have Torah and mitzvot. He has nothing. So we put more or less the same amount of efforts. Maybe we make some more. But then we have a place to go. And he, where does he... ...מתקדמת. פתאום הטכנולוגיה מוכיחה לנו דברים שבדור מאוד פרימיטיבי כבר כתוב בתורה. תכף נראה כמה מהדברים האלה. אז ממילא... אני מתחיל להבין על ידי בינה, על ידי היגיון, שאדם, בשר ואדם, לא יכולה לדעת את זה. אלא מי ידע את זה? רק זה שברא את העולם יכול היה לכתוב את זה. אני עוד לא יודע מי הוא. אנחנו עוד לא נכנסים בכלל לדעת כרגע. אנחנו רק מדברים על היגיון צרוף. גויים. גויים יש להם בדיוק את אותם מחשבות. שאברהם אבינו התחיל לחקור את החקירות האלה, עוד הוא לא היה יהודי. עוד לא הייתה לו תורה. לא היה לו הוכחות בתורה, זה היה חקירה שכלית. הוא הבין מישהו עשה את היצירה הזאת? כן. ליצירה יש תכלית? כן. יש ליצירה תכלית, לא בונים סתם משהו. האדם זה הדבר הכי חשוב בעולם? כן. כל מה שנברא בעולם נברא בשביל האדם, פשוט, ברור. הוא שולט בכל הטבע, בחיות, בחומר גלם. האדם שונה מבעלי החיים? כן. במה הוא שונה? רק בדבר אחד. שלחיות אין, וזה הנשמה האלוקית, יש לו רוחניות, לחיות אין רוחניות. ממילא אברהם הבין שיש כזה דבר, נשמה רוחנית, בחירה של להיות טוב או להיות רע, זה בידי האדם. ואז הוא התחיל לדבר לקיר, הוא לא ידע איפה השם. עוד לא הייתה תורה שכתב שהקדוש ברוך הוא בשמיים וכולי, בשמיים ממעל ועל ארץ מתחת אין עוד, לא היה את כל הפסוקים האלה. אנחנו גיבורים, היום יש לנו אלפי פסוקים. אבל אברהם אבינו, מאז שהוא היה ילד, היה לו את החקירות האלה בשכל. ואז אברהם הגיע למסקנה שהוא נמצא שם באיזשהו, מקום, רק אני לא יודע איך לתקשר איתו. ואז הוא התחיל לדבר ולדבר ולשאול ולברר, תעזור לי, איפה אתה, מה קורה פה? ולמילא אחרי שהוא הוכיח את עצמו, הוא הפך לאברהם העברי. השם נתן לו שם. איך קרא לו? אברהם העברי. מה זה עברי? מלשון שהוא היה מעבר אחד של העולם, וכל העולם מן העבר השני, כולם עובדי אלילים. אברהם העברי. והכל התחיל. אחר כך קיבלנו תורה וכל מה שדיברנו קודם. בואו רגע נעשה סיכום ביניים ונתחיל להראות את השקופיות. הדבר הראשון, הבנו שאפילו על ידי חקירה שכלית אפשר להבין שלעולם הזה יש בורא. שמתבוננים בתורה מתחילים לראות שם כמעט בכל פרק דברים שלא יכולים היו להיכתב על ידי אדם בשר ודם. שמתחילים עוד יותר להתבונן בתורה ובתנך, רואים
שיש בתורה ובתנך אינפורמציה על מה הולך להיות בעתיד, בעתיד הקרוב או בעתיד הרחוק. התורה תיארה שיום אחד ייבנה בית המקדש. התורה תיארה שהקדוש ברוך הוא יכניס אותנו לארץ ישראל ויגרש משם שבע עמים כדי לתת לנו את הארץ, אף על פי שזה נגד השכל. התורה התחייבה שהכותל המערבי לעולם לא ייפול, אף על פי שבית המקדש כן ייפול על ידי החטאים של האנשים, אבל כותל המערבי אני לא אתן לו ליפול, הוא עומד לעולם שם כזיכרון, אני אמנע מלהפיל אותו. פעמיים נחרב בית המקדש, פעם אחת 700 שנה אחרי הכניסה לארץ, פעם אחת 1300 שנה אחרי הכניסה לארץ. בשני הפעמים החריבו את שלושת הקירות, אבל את הקיר המערבי השאירו עומד, אף על פי שזה היה נגד כל הסיכויים ונגד השכל. אז התורה ידעה דברים שאדם לא יכול היה לשער אותם, שום פנים ואופן. ואני אמרתי לכם אחד, שניים, ויש לי 20,000 דוגמאות. אז תארו לכם כמה עוצמה יש בתורה שלנו, ואין בדתות אחרות אפילו הוכחה אחת. כל הקוראן אין אינפורמציה אחת שהיא אלוקית. כל הברית החדשה אין אפילו דבר אחד שמעיד שהספר הזה מבורא עולם. להפך, ההפך הוא הנכון. בכל פרק רואים שם טעויות שטותיות שהן לא משאירות שום ספק. זה לא ספר של בורא עולם. זה ספר של אנשים בורים ועמי הארצות שכתבו אותו. הוא מלא בטעויות וסתירות וכל מיני שמות שונים ותאריכים משתנים. בורא עולם לא עושה טעויות של ילדים בגיל 5. שומעים? אז ממילא, פעם אמר לי זה אחד, הוא בא לשבת, לסעודת שבת בברוקלין, יום שישי בלילה, וגם בשבת בבוקר. הוא גר לא רחוק, הוא בא לבית הכנסת, חבר מפגש של ישראלים, מגישים אוכל בחינם, יושבים 4-5 שעות, דברי תורה, מדברים על הוודה. קיצור, הבחור הזה אמר לי, עכשיו ראיתי את ההרצאה שלך על ההוכחות, אז באמת, אני לא טיפש. אני רואה שאדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב את זה. אני מבין. אבל אני, יש לי תשובה בשבילך. מה אתם אומרים? איזה תשובה תהיה לו? עכשיו שהוא ראה את כל מה שהראיתי, הוא מודה. אדם, לא משנה מי, לא יכול היה לכתוב את זה. הוא מבין שזה שברא את העולם כתב את זה. אז איזה תשובה הייתה לו, והייתם צריכים לראות איזה חיוך היה לו, כאילו הוא חושב עכשיו, הפלתי לך את כל הערב. מה הוא אמר? שמה? לא שומע, לא מצליח לשמוע. לא, זה לא מה שהוא אמר. לא הגענו עוד לשלב הזה אם הוא עזב או לא. תשמעו מה הוא אמר לי. רעיון מהפכני. הוא אומר לי, נכון שזה כוח עליון, נכון שזה שכתב את התורה ובעל יכולת שלנו אין, נכון שאני באמת רואה שהוא יודע את העתיד והוא שולט בטבע, כל זה הוכחת לי. אבל אני, יש לי תשובה בשבילך מי זה. מי זה? יצור מהחלל החיצון. מה שנקרא אבם. מה אתם אומרים על ההברקה שלו? הבן אדם הזה הוא הנכד של השלה הקדוש. כמה וכמה דורות מהצד של האבא. אמרתי לו, אמרתי, תראה, שתי דרכים עכשיו לגמור את הוויכוח. להתחיל להראות לו פסוקים, זה לא ייגמר 3 שעות. או שאני, איך אומרים, יעשה לו תרגיל וזה ייגמר בדקה. אז אמרתי לו, אתה יודע מה? אין שום בעיה, אתה צודק. מסתכל עליי ככה. אמרתי לו, אתה רוצה לקרוא לו אבם? קרא לו אבם, אתה רוצה להגיד יצור מהחלל החיצון? שיהיה יצור מהחלל החיצון. אבל למה אתה צבוע? אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, אתה הרגע הודעת שהוא שולט בטבע. הוא שולט בעתיד. הוא יודע את העתיד. הראיתי לך שיש פסוקים על שכר ועונש אם לא נשמע בקולו. מה אכפת לי איך קוראים לו? מה אכפת לי מאיפה הוא בא?
אין שום נפקמינה בכלל. הוא יכול עכשיו לחסל אותי אם הוא רוצה? כן. אם אני לא אשמע בקולו, יהיה לי עסק קשה מאוד איתו? כן. אז למה אתה לא שומע בקולו? אסתכל עליי עמום. אומר לי, לזה לא ציפיתי. אמרתי לו, תתכונן, הבאתי אותו לישיבה, חזר בתשובה. ברוך השם, חזר בתשובה, ופתאום נזכר שיש לו סבא, השלה הקדוש, אני נכד של השלה. אמרתי לו, שהיית ברמן, גם כן היית אומר ללקוחות בברים, אני נכד של השלה. מי בכלל היה מבין מי זה השלה שם בבר? מה ההבדל בין אבותינו היום לאבותינו פעם? מי יודע? בדור הזה אבותינו הכירו בבר, בדורות הקודמים הם הכירו ליד הבאר. זה אותו דבר, כמעט. רק פה שתו מים, פה שתו וודקה, לא יודע. טוב, בואו נתחיל. כיוון שאני עשיתי את הסרט המפורסם שמסתם חלקכם כבר ראה אותו, זה נקרא תורה ומדע, לא כדאי לחזור שם על החומר הזה. כל מה שאתם צריכים זה להיכנס אצלי באתר, זה בדף הראשי, כדאי מאוד לראות את זה. סרט חזק מאוד, זה תורגם לתשע שפות. שם מתרגמים את זה הסינים לסינית. לי אין ספק שאחרי שזה יתפרסם בסין, יהיו עשרות מיליוני סינים שיתחילו להיות גויים שומרי שבע מצוות בני נוח, שכרגע משתחווים לכל מיני אלילים, בודהיסטים, כל מיני כאלה. ברגע שהם יראו את זה, הם יבינו מה תכליתם כגויים ויעזבו את כל העבודה זרה. איך אני יודע? היו לי כמה מאזינים פיליפינים. פיליפינים. פיליפינים זה נוצרים, שגם זה עבודה זרה. אחד נתן לשני, השני נתן לשלישי, בתוך חודש וחצי, חודשיים, נהיו 1,000 פיליפינים שעזבו את הנצרות, ונהיו שומרים שבע מצוות בני נוח, ופתחו דף פייסבוק. ושם רואים את הרשימה עם הפרצופים של כל 1,000 פיליפינים שעזבו את הנצרות רק על ידי שראו את הסרט הזה, ואת הסרט השני, תכלית החיים. אז תארו לכם מה יקרה בעולם, שזה יגיע לכל הגויים. גם הרבה ערבים יעזבו את זה. פשוט. הכפיים לבורא עולם זה חומר שלו. אנחנו אין לנו קרדיט על מה שכבר קיבלנו מתנה. סליחה? אסור להם לשמוע משהו אחר, משהו כתוב בקרה. אז בכל מקרה, אתם שומעים? בכל מקרה, התורה ומדע הוא חובה לכל יהודי, גם אם הוא חסיד, גם אם הוא אברך כולל. כי נכון שאתה יודע גמרא, ונכון שיש לך אמונה, ונכון שאתה אין לך קושיות באמונה, ואתה מבין שהכל מת השם, ואתה כבר במדרגות, ברור מה, אני יודע מה זה אברך, כן? אף על פי כן, אני מבטיח לכם שהחיים שלך לא יהיו אותו דבר לפני הסרט ואחרי הסרט. ומה הראיה? אני נתתי את ההרצאה הזאת בסמינר באמריקה לפני הרבה שנים, והיה שם איזה רב אחד חסיד רוזנגרטן, שכבר אז היה מלמד 15 שנה גמרא בישיבה. כבר אז. היום תוסיף עוד 17 שנה, שהוא עדיין מלמד. ואני רואה למהלך כל הסמינר, הוא יושב בסוף ובוכה. יורדים לו דמעות. כשנגמרה הרצאה, במלון זה היה, כולם יוצאים לחדר אוכל, והוא עוד יושב ככה עמום. יצאתי, אני אומר לו, כבוד הרב, מה נשמע, הכל בסדר? הוא אומר לי, זה ממש, it's ממש incredible, הוא אומר לי. אני לא יכול להאמין מה שראיתי פה. אמרתי לו, מה? אומר, כל החיים שלי למדתי ולימדתי גמרא, ואף פעם לא הרגשתי קרוב להשם כמו עכשיו. שומעים? מה הוא אמר? הכל פתאום נהיה לי כל כך מוחשי. זה כבר לא עניינים של אמונה, כי אבא שלי עשה וסבא שלי עשה. אני בכלל לא ידעתי שחלק מהדברים שאתה הראית שלמדתי אותם 20 פעמים כבר, אף פעם לא קישרתי שזה הוכחות, להוכיח שזה גם התלמוד בא מבורא עולם. הבסיס שלו, החוכמה שיש בתלמוד, היא באה מבורא עולם. אינפורמציה שאדם לא יכולה לדעת אותה. עכשיו, לפני שאני מתחיל להראות דברים, אני רוצה רק להבהיר הבהרה. חשובה מאוד, מאוד חשובה. והיא גם מתאימה לחרדים, ההבהרה הזאת. לא רק לחילונים.
היום יש הרבה כופרים שעושים כל מיני אתרי אינטרנט וקודשים את חז"ל בלי רחמים. מנסים לצייר אותם כבורים ועמי ארצות, ככאלה שלא מבינים והם מלאים בטעויות, והנה אתה רואה הם אמרו ככה ואתה רואה במציאות שזה לא ככה. ולצערי הרב יש הרבה שנופלים בפח בגלל אותם נוכלים, ממולחים, אלופי השקרים שיודעים איך להוליך אנשים תמימים שולל. למה אני אומר לכם את זה בכזה ביטחון? כי הרי אני 21 שנה בודק אותם. כל הטענות שאי פעם הם טענו עברו אצלי. אחת אחת. כמעט כולם לקח לי זמן קצר מאוד לראות את הבלוף. היו כמה שהיו נראות באמת משכנעות. חלק התייעצתי עם הרב נויגרשל, עם עוד כמה אחרים. ומיד נתנו להם את התשובות להכל, אבל הם ממשיכים בשקרים. אפילו שיראית להם שהם שקרנים והם סלפים, ויראית להם באמת מה הגמרא אמרה, הם ממשיכים עם השקרים כרגיל, כי אותם לא מעניין האמת, מעניין אותם להוריד אנשים מן הדת. למה כל כך חורה לאדם שירד בעצמו מן הדת להפיל איתו עוד אלף? למה הוא מבזבז על זה זמן וכסף? כדי להרגיע את המצפון שלו, שלא רק הוא הולך לבד, לא רק הוא יורד לבד, כמה שאני אמשוך איתי יותר, אני ארגיש יותר טוב עם עצמי. כמו שאומרים בארץ, צרת רבים, חצי נחמה. והתשובה לזה, צרת רבים, נחמה טיפשים. מה יעזור לך עכשיו שגם הוא נופל? זה ישפר את מצבך בבנק? יש עוד אחד פושט רגל, מה זה עוזר לך? אתה עם אותם צרות. איך זה מנחם אותך בכלל? יש עוד ארבעה שנכשלו במבחן לדוקטורט. 5 שנים אוניברסיטה, נכשל. אבל שראה שעוד 5 נכשלו, נרגע. אני לא האבא ליחיד פה. אבל איך זה הועיל לך בחיים? אתה עכשיו מנקה רחובות. מה זה הועיל לך שעוד 4 נהיו מנקה רחובות? שומעים? אלא זה מין מציאות כזאת שהשטן משכנע את האדם, היי, בסדר, הנה, אתה רואה, אתה לא, הנה, כולם ככה. זה סיבה אחת. סיבה שנייה, חלק מהם בעצמם הולכו שולל. מישהו הערים עליהם, והם באמת מאמינים שהם טעו עד היום. אז בואו אני אתן לכם דוגמה שתבינו מה זה תלמוד. התלמוד הבבלי והירושלמי הם מאוד מאוד דומים, אמנם יש קצת שינויים ביניהם, אבל הם מדברים על אותם נושאים. חכמי בבל, חכמי ירושלים. התלמוד הבבלי הוא שלם, בירושלמי חסרים קצת קטעים שנעלמו, לכן כל הפסקים באים כולם מהתלמוד הבבלי. נעזרים בירושלמי מדי פעם, אבל בתלמוד הבבלי ממנו יצאה כל ההלכה של התורה שבעל פה. כל מה שאתם קוראים ברמב״ם, בשולחן ערוך, כל הפוסקים וכו', הבסיס שלהם זה בתוך הגמרא. עכשיו באמת שמתבוננים בגמרא, רואים מצד אחד דברים שהחכמים דיברו עליהם, שאין שום ספק שהתקבלו על ידי בורא עולם. רואים את זה מפורש. מספר הכוכבים, עיבור הירח, דגים וקסקסים בכל הים. אלה דברים שאדם לעולם לא יכול היה לדעת אותם. מצד שני, מה רואים? דברים שהחכמים אמרו, והיום המדענים מראים לך שזה טעות. הנה, הם אומרים ככה, בוא תראה שזה לא ככה. כדי שאנשים יבינו אחת לתמיד מה לעשות שמישהו בא ומראה לך כביכול לכאורה טעות, צריכים להסביר את ההסבר שאני עומד להסביר עכשיו. בתלמוד שלנו יש 3 קטגוריות שונות שהרבה לא מבינים, לא ירים אליהן. 3 קטגוריות שונות שאיחדו אותם לספר אחד. יש תורה מן השמיים, דברים שקיבלנו בהר סיני ביחד עם התורה שבכתב. יש דברים שהעתיקו מהדוקטורים ומהמדענים שהיו באותו זמן, שהם בעיקר היוונים, שהיו פילוסופים ומתמטיקאים וכל מיני אסטרונומים וכו'. ויש דברים, מה שנקרא current events, שזה בעברית מאורעות הזמן, מאורעות הזמן. יש מאורעות הזמן. מה הפירוש? למשל, בואו ניתן 2 ציורים שנבין. נגיד חכם עובדיה זצ"ל, לפני שנפטר, כתב ספר הלכה,
הוא מדבר עכשיו על צינטור. נגיד, צינטור. ואז הוא הלך לרופא לב מומחה, קרדיולוג, ישב איתו 3-4 שעות שיסביר לו על הלב, הנה שסתום, הנה זה, כשיש צינטור זה מה שקורה, הוא מראה לו מה הסכנה, כל מיני דברים מסוימים, ובסוף הרב, על סמך ההסבר של הרופא שנחשב למומחה מספר אחד בארץ לענייני לב, אחרי שקיבל ממנו את האינפורמציה, הלך והרבב את האינפורמציה המדעית עם האינפורמציה התורנית, וכתב פסק הלכה אם מותר לחלל על חולה כזה את השבת או לא. זה הפסק שהוא כתב. בעוד 50 שנה יש כבר ציוד הרבה יותר מתקדם, כי המדע כל הזמן מתקדם, ופתאום יבוא איזה רופא בעוד 50 שנה ויראה בעצם שהרופא המומחה הזה של היום היה לו כמה טעויות בהסבר שלו, ובעקבות הטעויות שלו כל הפסק הלכה משתנה. עכשיו שרואים את המציאות החדשה בעקבות הסקנרים החדשים שהמציאו, פתאום רואים שבאמת אין כל כך סכנת חיים בכלל, אפילו לאחד, לא לאחד למאה אלף. אז זה כבר משנה את הדין, אי אפשר סתם להתיר חילול שבת. שומעים? אז ממילא יבוא בעוד 50 שנה מישהו ויביא את הספר של החכם ויגיד, אתם רואים איך אפשר לסמוך על הרבנים? הנה, תראה מה הרב פלוני אלמוני אמר. טעויות. אתם רואים שהכל שטויות? זה מניפולציה שלא שווה שקל. בגרוש. מניפולציה. מה הפירוש? שרב הוא מתייעץ עם מומחה, מומחה בחקלאות למשל. רוצים לדעת אם הזרעים יהיה ביניהם כלאיים. אז הוא שואל איך הצמח הזה מתנהג, ואיך זה מתנהג, ואיך הוא מתפשט. הוא הולך לחקלאי, יכול להיות גוי גם. היי מוחמד, אתה כל החיים שלך בשדה. בוא תן לי הסבר איך זה עובד פה עם הזרעים האלה והזרעים האלה. ואחרי שהוא שומע את כל הסיפור, הוא הולך ופוסק פסק הלכה, בסוף התברר שהמוחמד הזה לא היה כזה מומחה. קם איזה אחד הרבה יותר מומחה ונותן אינפורמציה אחרת. האם נגיד שהרב טעה או שהמומחה טעה? המומחה טעה. עכשיו זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת, יש בתלמוד כל מיני ציורים של מה שקרה בזמנם. הרוגי ביתר, החריבו את בית המקדש, כל מיני דברים שקרו אז בשוק, דברים שקרו בעולם, אימפריות שקמו ונפלו. האם נאמר שהסיפור הזה קיבלנו אותו בהר סיני? מה אתם אומרים? אם עכשיו מספרים לך על רוגי ביתר, קיבלנו את זה בהר סיני? לא, זה דבר שקרה כמו שהיום. גם רב שכותב היום ספר יכול פתאום להזכיר את מגדלי התאומים שנפלו, והוא כותב שם כל מיני פרטים שה-FBI פרסם, ובעוד 50 שנה ה-FBI מפרסם עוד כמה פרטים, ואז מתברר שמה שידענו עד עכשיו הכל היה שקר. אבל הרב ההוא כבר נפטר מן העולם, והוא כתב שכך וכך היה על סמך מה שכולם ידעו. והנה אחרי 50 שנה התמונה השתנתה לחלוטין. אז בא איזה אפיקורס ואומר, אתם רואים? תראו מה הם כותבים. זה בדיוק מה שקורה היום. בתלמוד כתבו דברים שקרו בעולם, כתבו דברים שהיו אז בזמנם, ומאז עברו 2000 שנה והטבע כל הזמן משתנה. למשל, עד לא מזמן אדם יכול היה לצום שבוע. היו צמים משבת לשבת, הרבה הרבה חכמים. אומרים שאפילו אבא בסאלי היה ככה, לפני 30-40 שנה. זאת אומרת, עד לא מזמן, הדור שניים אחורה, אנשים היו חזקים מאוד, מבחינה פיזית. יכלו שבוע ימים רק עם מים לחיות, בלי אוכל. היו ככה מקלות, דחליים, מכוסים ככה, שבריריים, והיו חזקים. היום בן אדם לא אוכל 6 ימים, הוא מת. לא יוכל לשרוד, ברוב המקרים. יכול לקבל כל מיני בעיות. זו דוגמה אחת. בזמן חז"ל, שואלים על רועה צאן שיש לו 5 כבשים שם ו5 כבשים שם, ואומרים החכמים, האם הוא צריך להפריש מעשר? נולדו לו 5, נולדו לו שם 5, הם מצטרפים ל10 כדי שהוא יוציא אחד למעשר,
או שצריך שבכל קבוצה יהיה לו עשרה. שיגיע אז לעשרה, אז הוא יוציא מעשר. התשובה, אם הוא יכול לראות את שני הקבוצות מאותו מקום, מצטרפים לקבוצה אחת. אם לא, כל אחד זה מקום אחר. שואלים, כמה אדם יכול לראות? החשבון שעשיתי 18 קילומטר. 18 קילומטר, זה כל מנהטן, מי שהיה במנהטן. אתה עומד בתחתית של מנהטן, אתה רואה את הבראדרס משחקים בסקטבול בהרלם. בלי משקפת, בעין רגילה. יש אדם שיכול לראות עשירית מזה היום? תעמוד עכשיו במדבר, מישהו מתקרב מרחוק. כמה זמן, כמה המרחק שתוכל לראות אותו? אולי קילומטר שניים, אולי, לא יותר. אחרי שני קילומטר אתה כבר לא תראה כלום, תראה נקודה שחורה. לא תראה כלום, זה רחוק. זה 20 מגרשי כדורגל, זה לא צחוק. וגם תגיד שיש לך ראייה, סטיב אוסטין אתה, 5 קילומטר. 18 קילומטר אף אחד לא יכול לראות. אבל בזמנם, אנשים ראו לרחוק. שומעים? ועוד כל מיני דברים שלא היו פעם בעולם, והיום כן יש אותם בעולם. כי כל הזמן יש התפתחות הטבע. וכל הדורות החכמים דיברו על השתנות התוואים. למשל, החכמים בתלמוד מתארים חיות שאין אותם בעולם היום. הם נכחדו. אבל כשהם מתארים אותם, משמע שהחיות האלה עמדו לידם בזמן שהם כתבו עליהם. אבל אין אותם יותר בעולם. אז מה זה אומר? שהם שיקרו? שהם טעו? אלא מה? העולם השתנה אחרי 2000 שנה. גם מבחינה רפואית, גם מבחינה טבעית וכו'. לכן תדעו לכם דבר אחד. כל דבר שנוגע להלכה, קיבלנו בהר סיני. שם אף פעם לא תמצאו טעויות לעולם. אף פעם. דבר שהוא לא נוגע להלכה, והעתקנו מהיוונים, כמו שכתוב לפעמים בתלמיד, בתלמוד שחכמי ישראל וחכמי יוון התעמתו והחליפו אינפורמציה ביניהם, ולפעמים גם כתוב שניצחו חכמי יוון את הוויכוח. על איזה דברים דנו? דברים של האבדה. כדור הארץ הולך סביב השמש, או השמש סביב כדור הארץ. זה לא משנה שום דבר מבחינת ההלכה. אותי מעניין ערב, בוקר, שקיעה, צאת הכוכבים, זה מעניין אותי. מה קורה, איך זה נגרם, זה לא מעניין. זה לא כתוב, לא קיבלנו בהר סיני את החוכמה הזאת. מה כן קיבלנו? כמה זמן לוקח לירח להתחדש? זה כן. למה זה חשוב? כי זה ככה קובעים ראש חודש. אם נטעה בחמש דקות, כל עם ישראל יאכל ביום כיפור. זה היינו חייבים לקבל מהבורא, אם לא יהיו טעויות. יוצא מכאן שעל זה הבורא נתן לנו אינפורמציה על אחד חלקי 10,000 של השנייה. אף אדם לא יכול היה לדעת את זה. יש לי את זה בתורה ומדע, חלק א'. או מספר הכוכבים בעולם. למה זה חשוב לדעת שיש מיליארדים של כוכבים? כי הקדוש ברוך הוא אמר לאבות שהוא ירבה את זרעם ככוכבים. אז ממילא אם כולם חושבים שיש רק 6,000 כוכבים, אז איזה מין ברכה זאת? כל העם שלך היא רק 6,000 איש? איזה מין עם זה? הכי קטן בהיסטוריה. זה לא ברכה. אז אומר לך, אל תאמין למה שהגויים סופרים. אני אומר לך, י' ב' מזלות בראתי ברקיע. ועל כל מזל ומזל בראתי לו 30 חיל. ועל כל חיל בראתי לו 30 ליגיון, ועל כל ליגיון בראתי לו 30 קרטון, ועל כל קרטון בראתי לו 30 גסטרה, ועל כל גסטרה תליתי בו 365 אלפי ריבו כוכבים, וכולם לא בראתי אלא בשבילכם. ואתם אומרים, עזבתני ושכחתני, ויש לכם את החוצפה לחשוב שאני שכחתי אתכם? בראתי 12 מחלקות בירקייה, בכל מחלקה יש 30 חיל, ובכל אחד מהחיל האלה 30 ליגיונים, ליגיונות, ובכל אחד מהליגיונות יש 30 קרטון, רעתון, גיסטרה, 30 בתוך 30, בתוך כל אחד מה30, ככה זה מחלקה, תת מחלקה, תת מחלקה, תת מחלקה, ובסוף בתת מחלקה הכי קטן, הכנס לי 365 אלף, ריבו, מה זה ריבו? רבבה. זאת
תוסיף עוד ארבעה אפסים, זה בכל מחלקה של מחלקה של מחלקה חשבון, זה נותן לנו מספר של 19 ספרות. בדור שהאנשים עמדו על הרים וספרו 6,000 כוכבים מקסימום. אחת, 1, 2, 4, 20, 50. מי יכול אז היה לחלום שיש מיליארדים של כוכבים וגלקסיות וכו'. זה אינפורמציה שלא יכולה הייתה להינתן על ידי אדם בשר ודם, אלא רק זה שברא את העולם. והלשון בתלמוד, בראתי. י' ב' מזלות, בראתי ברקיה. בואו נראה על המסך לפנינו עוד כל מיני דברים שחז"ל ידעו, שמוכיחים שהיה להם אינפורמציה אלוקית. דבר אחד צריכים לדעת, משה רבנו הרי הוריד את התורה מהר סינא אחרי 40 יום. בתורה שבכתב כתוב, אלה התורות, מלשון רבים, תורות. תורות זה משמע יותר מאחד. והחוקים והמשפטים, תודה, ולוחות האבן. עכשיו שהבאת את החדש, אני חייב לשתות את הישן. אז תורות, החוקים, המשפטים ולוחות האבן. לוחות האבן מבינים, 10 דיברות. תורות, איזה תורות? תורה שבכתב, תורה שבעל פה. מה זה חוקים ומשפטים? משפטים דברים שהם מבינים בשכל, חוקים דברים שהם נגד השכל. אין לך רשות לערער עליהם, תקבל את זה כגזרה, כמו פרה אדומה. זו חוקת התורה. פלא פלאים, עוד מעט אני אראה לכם משהו מדהים על פרה אדומה. בכל אופן, יש לנו כאן דבר מאוד מעניין. יש לפחות 3 מקומות שאני בעצמי ראיתי בתורה, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה לעשות, כאשר הראתיך בער. לא כתוב בכל התורה שבכתב מה לעשות. שום חוקים, שום הוראות, שום כלום. מה הוא אומר לו? תעשה כמו שהראתי לך בער. מה שמע הקדוש ברוך הוא יראה למשה רבנו וידאו. סרט, איך לעשות. זה אתה עושה ככה, הוא ראה תמונה, איך עושים. וככה הוא הבין איך לעשות. זאת אומרת, רואים שחלק מהאינפורמציה עברה בעל פה, לא הכל נכתב. כי התורה שבכתב מעידה שחלק מהאינפורמציה דווקא עברה בעל פה. בואו נראה כמה מהדברים לפנינו. אומרת לנו התורה, ויעש אלוקים את הרקיע. כן, רקיע זה מה שאנחנו קוראים בלשון מדעית אטמוספירה. אתם יודעים מה זה אטמוספירה או לא? לפני כמה שנים היה אסטרונאוט יהודי בשם אילן רמון, ישראלי, שנסע עם נאס"א לחלל, ואיך שהחללית שלהם קולומביה חדרה לאטמוספירה, היא התרסקה ונשרפה ברגע. וכל המסכנים האלה, כולל הספר תורה והסידור והכוס קידוש, הוא לקח איתו לחלל, הכל נשרף ברגע. היה שם איזה חריץ קטן בבידודים, והם מיד עלו באש, על פית השנייה. תקלה. עכשיו, מה זה אטמוספירה? הקדוש ברוך הוא עשה מעטפת הגנה על כדור הארץ כדי שלא נמות תוך רגע. מה התועלת לברוא עולם אם אחרי 10 דקות כולם ימותו? למה ימותו כולם בלי אטמוספירה? כי יש מציאות שמכיוון שיש כל כך הרבה מיליארדים של כוכבים והם כל הזמן בתנועה, כל הזמן יש פיצוצים שנגרמים מלחצים ותנועות. וכשנהיה פיצוץ, נופלים חתיכות מהכוכבים. כוכב בגודל פי 1,000 מכדור הארץ, 1% קטן ממנו נשבר. האחוז הזה בעצמו הוא בגודל ענק. יכול להיות לפעמים 6,000 קילומטר, עד כדי כך. והוא נופל עכשיו לחלל. ומתקרב לכיוון כדור הארץ. אם הוא יפגע בכדור הארץ, הלך עלינו בשנייה. זה כמו 1,000,000 פצצות אטום ברגע. לרסק את כדור הארץ למיליארדים של רסיסים. אבל אם זו חתיכה קטנה, נגיד שהיא בגודל של בית הכנסת הזה, תדמיינו סלע, בית כנסת יפה וגדול, שמעתי שזה הדרשה הראשונה באופן רשמי פה היום. זה רק נפתח. אני ראיתי, קוראים לזה זכור אברהם, זכור לאברהם,
אני עכשיו דיברתי בירושלים, גם בית כנסת גדול מאוד, אפילו יותר ארוך מזה, היה לנו שם המון אנשים, וגם נקרא זכור לאברהם, ואז אני מסתכל, אני אומר, גם ההרצאה הבאה זה זכור לאברהם. בטוח עשו טעות בפלייר. ואז הסבירו לי שיש איזה נדבן, איש טוב אחד, שעוזר לבתי כנסת האלה להיבנות, וכולם נקראים באותו שם. הבנתם? יש כאלה בונים מקדונלדס, להכין שם שפנים וכלבים, ויש כאלה בונים בתי כנסת כדי להביא יהודים לאביהם שבשמיים. יחי ההבדל הקטן הענק. שומעים? אלה רצים ואנחנו רצים. אלה רצים לדיראון עולם ואנחנו רצים לחיי עולם. הריצה היא אותה ריצה. הדיבור אותו דיבור. התנועות הן אותן תנועות. אחד בדרך לחיי נצח והשני בדרך... אפילו לא כדאי להמשיך את המשפט. המבין יבין, כמו שאומרים. בקיצור, אז אטמוספירה, כשבה חתיכה בגודל של בית הכנסת הזאת ומאיימת לפגוע בכדור הארץ, במהירות כזו עצומה, היא יכולה להוריד 20 רחובות. היא יכולה להפיל בניין של 20 קומות. זה לא דבר של מה בכך. זה בא, זה כמו ירו עכשיו 50 טילים ענקיים במכה. על הבניין, זה הבניין נופל, זה מפיל את הבניין שלידו, מתחילים שריפות, זה נורא והיום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה מעטפת הגנה, יש שם צפיפות שם באוויר. איך שבא הסלע ונכנס במעטפת הגנה, מהלחץ היא מרסקת אותו לאלפי חתיכות קטנות, ואז נופלים כל מיני סלעים קטנים במדבר, לפעמים אתה רואה הרבה אבק שמתפזר בכל העולם, וניצלנו. פעמיים הקדוש ברוך הוא נתן שחתיכה כזאת תחדור דרך האטמוספירה. כנראה שזה היה גדול מדי, והאטמוספירה לא יכולה הייתה לרסק את זה מספיק, אז חתיכה גדולה פגעה בכדור הארץ. תכף נראה מה קרה. פלא פלאים. בואו נראה מה התורה אומרת. ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע לבין המים אשר מעל הרקיע. כמה פעמים בחיים שלנו קראנו את הפסוק הזה ואין לנו שום מושג על מה זה מדבר. מה זה יבדל בין המים מתחת לרקיע לבין המים אשר מעל הרקיע? מישהו כאן הלך לשחות פעם מעל הרקיע? איפה? נסעת לטיול החלל? אולי יש שם איזה בריכה? אולי פלטו שרון בנה שם איזה בריכה לטיול, אני יודע מה, איך קוראים לו גיידמק שלקח את כולם לבריכה פעם, לאוהלים. מה יש שם עכשיו? אני לא מבין. מה זה המים אשר מעל הרקיע? מי אמר שיש שם מים? שאלה, לא? אומר דוד המלך בתהילים פרק קוף ממחת, פללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. יש מים מעל השמיים, זה נקרא לפני 3,000 שנה. לא היה נאסא, לא היה טלסקופ בחלל, לא היה צילומי לוויין. מים אשר מעל השמיים. שומעים? אומרים חז"ל לפני 2,000 שנה, המים העליונים עומדים במאמר והם קפואים כגלידי קרח. מכאן באה המילה גלידה. מה זה גלידה? קרח, בארמית. המים עומדים קפואים כגלידי קרח. מיליארדי כוכבים ענקיים שכל הכוכב קרח. כיוון שכל כך קר שם, באותה שנייה שהקדוש ברוך הוא ברא את זה, כוכב שמצופה כולו במים, אבל איך שהוא נוצר, אין לו חום שמש לחמם אותו. בתוך מיליונית השנייה הטמפרטורה שם מינוס 3,000 מעלות, מינוס 50,000 מעלות. בתוך פחות מאלפית השנייה, איך שנברא העולם, זה נהפך כל הגוש מים הזה לכוכב של קרח. רק מה? אז מה זה מועיל לי שיש שם קרח? אז כל כוכב שרחוק מהשמש יש שם קרח. מה זה מועיל לי? לפעמים
אנשים שלא כל כך מבינים, הם פתאום אומרים לבן שלהם, תביע משאלה בני. מה קרה אבא? תביע משאלה. מה המשאלה? כוכב נופל. הנה כוכב נופל, תראה יש קו של אש בשמיים. זה הזמן להביע משאלה. שומעים? מה המשאלה? מה שייך עכשיו כוכב נופל? האם באמת כוכב נופל? חתיכה של גוש קרח שהגיע הצד של הכוכב, הרי הם כל הזמן בתנועה, פעם בכמה זמן הכוכב, תוך כדי כל הסיבובים, מתקרב לשמש. ואז פתאום השמש כמו זרקור מרביצה חום על הצד של הכוכב, שיש שם עובי של עשרות מטרים של קרח, ואיך שהיא מכה בקרח, אתה מתקרב לטמפרטורה של 6,000 מעלות צלזיוס מחוץ לשמש, וזה 6,000 מעלות, אצלנו ב-30 מעלות מתעלפים. התנור זה 200 מעלות. 6,000 מעלות מרביץ על הכוכב, ממיס כמות של מים כמו מפלי הניאגרה. ראיתם פעם במפלי הניאגרה כמה מים יורדים כל שנייה? והמים האלה יורדים לחלל, והאור של השמש מרביצה על המים, וזה נראה קו של אש, וזה סתם מים שיורדים לחלל וקופאים. זהו, קופאים ואפים ככה בחלל לנצח נצחים. אומרים לך חז"ל, תשמעו טוב, והם מרובים יותר מהמים התחתונים שבעולמנו. מדרש רבה, פרשת דלת, עוד ג'. אמר רבי יהושע, כל העולם ממים עליונים הוא שותה. בפרקי רבי אליעזר שנכתב לפני 2,000 שנה, פרק ה', מובא שיש שני סוגי גשמים. האחד, מים שבאים מהאוקיינוס, שהרי הם מתאדים ואז הם יורדים דרך העננים. והסוג השני, שהקדוש ברוך הוא יש לו אוצר מיוחד של מים, שרוצה לברך את האדמה, פותח אוצרו הטוב שבשמיים, הוא ממטיר על הארץ ומצמיחה זרע של ברכה, שנאמר בספר דברים כ"ח י"ב, יפתח השם לך את אוצרו הטוב, את השמיים. בבוקר 30 ביוני 1908 הייתה התפוצצות אדירה באזור טונגוסטה במרכז סיביר. מטאור במשקל 30,000 טון, 30,000 טון. מקרר אחד זה טון. מקרר שיש לך בבית שוקל עם כל האוכל שבפנים טון אחד. מקרר גדול. 30,000 מקררים, תצמיד אותם ביחד, זה גודל של בניין. נפלה חתיכה כזאת בגודל של בניין, פגעה איפה? בכדור הארץ. איפה בכדור הארץ? המקום שהיא פגעה במרכז, במרכז ים של קרח בסיביר. כל מקום אחר שהחתיכה הזאת הייתה פוגעת, מיליונים או עשרות מיליונים היו מתים. יש רק שני מקומות שהחתיכה הזאת יכלה ליפול בלי להרוג מיליונים. אחד זה במדבר של קרח, ואחד זה במדבר הגדול, באמצע. אז אף אחד לא מסתובב שם. כל שאר המקומות זה עיר מיושבת. כל מקום שזה היה נופל, זה היה מביא לחורבן לכל העולם. למה? הבורסות היו מתמטטות, היה משתחרר חומר רדיואקטיבי, אנשים היו נושמים פצצות אטום, כמו שהיה בצ'רנוביל. יכול להיות ש-100 מיליון או 500 מיליון איש היו מתים מזה, או נפגעים מזה. אבל זה פגע בסיביר, אבל בואו תשמעו מה קרה. השתחררה אנרגיה שווה לפצצה גרעינית בעוצמה של 12 מגטון. פצצת אטום 12 מגטון. פצצת אטום היא לא שוקלת טון, גם לא חצי טון. פה 12 מגטון. מגה זה 1,000. שומעים? זה כמות שאי אפשר להאמין. זה 12 מיליון טון של חומר נפץ. 12 מיליון. תראה לך שאמרתי לך שהמקרר
שהוא מלא, הוא טון אחד. תאר לך שכולו חומר נפץ. המקרר. 12 מיליון מקררים כאלה מלאים בחומר נפץ. זה מה שקרה. אם זה היה נופל באיזשהו מקום, אני מקודם עוד הייתי זהיר. היו מתים מאות מיליוני אנשים, בלי שום ספק. זה פגע במקום של אלפי אלפי קילומטרים שאין שום דבר קרוב. אבל לא לטעות, בכל רחבי העולם כל המחתים הססמולוגיים התחילו לראות. הנפשיים במרחק של 60 קילומטר נפלו מיד על הארץ. שומעים? כמו מכאן לראשון לציון או יותר או לרחובות. שם נפלו, נפל פה, אנשים שם נפלו מיד על הרצפה. זה הזיז את כל כדור הארץ. שומעים? בסוף התברר שזה רק חתיכה קטנטנה מכוכב השביט אנקה. חתיכה קטנטנה, איך אומרים, נפלה לאיציק שערה מהראש. והיא פגעה פה בכדור הארץ, והשם רצה להראות לנו, בואו תראו ממה אתם ניצלים כל שנייה. אתם ידעתם שיש גשם של מטאורים שכל שלוש שניות מטאור פוגע בכדור הארץ? ידעתם את זה? כל שלוש שניות. ככה, כל שלוש שניות. והאטמוספירה, בום, תוכנת, תוכנת. כיפת הברזל, מפיל אחד, שניים נופלים לנו על הראש. או הפוך, לא יודע מה הסטטיסטיקה. פה זה כיפת ברזל, אף פעם לא טועה. פעמיים בהיסטוריה נפלה, השם רצה להראות מה יקרה לנו אם לא היה לנו את האטמוספירה. פעם אחת נפל שמה, פעם אחת נפל באמצע המדבר ליד אריזונה, עשה חור באדמה של 17 קילומטר, גודל של מנהטן. בור באדמה. תארו לכם שזה היה נופל על פריז, או בדמשק, או בטהרן. כמה מאות מיליונים אנשים היו מתים מזה. זה היה משפיע על כל העולם. דבר נוסף, פרופסור לואיס פרנק מיוניברסיטי איווה בארצות הברית, 1986, הוכיח שכל יום נכנסים 30 אלף מטאורים, שלוש שניות כל שלוש שניות מטאור נכנס, ומשקלם הכולל 600 אלף טון, 600 אלף מקררים, נופלים עלינו כל יום. לא יודע אם יש טיפות מים שיורד גשם 600 אלף. 600 אלף גושים בגודל של מקרר נופלים עלינו כל יום. האטמוספירה היא אחלה כיפת ברזל, לא? תאר לך שהיה כיפת ברזל אחת, 600 אלף טילים היא מרסקת. כל יום. לא נתפס בשכל. הגמרא אומרת, מי שיש לו בית כנסת בעירו ואינו נכנס להתפלל, נקרא שכן רע. כבוד הרב, אני מתרכז יותר בקלות בבית. כשהשטן מחטיא אדם, הוא בדרך כלל נותן לו לחשוב שהוא עושה מצווה. מצווה להרוס את איציק, הגיע לו. מצווה לא לבוא, מה, מדברים שם. פעם, פעמיים דיברו, מחק אותם. עכשיו 10 שנים מתפלל בבית. תירוצים לא חסר. אומרת לך הגמרא במסכת ברכות, עמוד ח', כתוב שמה, תשמעו טוב, 903 סוגי מוות נבראו בעולם. זה לפני שדאש נכנסו לביזנס. היום אם היו כותבים את התלמוד אולי היה 904. אבל הגמרא אומרת, מהי המחלה הקשה ביותר, לא מחלה, מה סוג המוות הקשה ביותר לאדם? אומרת הגמרא, מחלת האסכרה. מה זה אסכרה? שאדם יש לו גידול בגרון, גידול בגרון, והגידול הזה לאט לאט גודל, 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 מתחיל לחסום לו את דרכי הנשימה, עד שזה גודל לגמרי, וחוסם את דרכי הנשימה כמו מכסה. כאילו שעכשיו איזה אחד מאח לך את הקנה ואתה לא יכול לנשום. אני לא צריך להגיד לכם איזה סוג של מוות זה, כן? שאדם מחרחר, מחרחר בכבדות עד שמת. זה אסכרה. הגמרא אומרת,
כפיטורי בפי הוושת, כמו גידול בתוך הוושת. רש"י כתב לפני 900 שנה, תראו מה זה חוכמה של חכמנו. רש"י כותב, אוקיינוס, יש מקום של ים, יש בו מקום שאינו מקבל ברזל. תכף נבין מה הקשר בין זה לבין אסכרה. ומחברים לוחות הספינה על ידי חבלים ועקלים שתותבים בנקביו, ותוקים אותו בדוחק לפי שהם גסים כמידת הנקב. בואו אני אסביר לכם מה הוא אמר. רש"י אומר, בדרך כלל איך עושים אוניות? לוקחים לוחות של קרש, תוקים אותם עם מסמרים, אחר כך מצפים את זה בזפת, סותמים את כל החורים, ובודקים שאין נזילות. אבל המסמרים של הברזל יש אלפים. אם אתה בא עכשיו ליד מגנט, מה יקרה? אם תשים מגנט חזק מאוד ליד האונייה, הוא ימשוך אליו את כל האונייה. מה גרם שהאונייה נשאבת למגנט? המסמרי ברזל, אלפים של מסמרי ברזל בכל האונייה. כל 2 סנטימטר יש מסמר ברזל. זה מושך המגנט את האונייה. אומר לך רש"י, יש מקום בעולם, תיזהר לא ללכת לשם עם אונייה עם מסמרים של ברזל. אלא רק מסמרים שעשו חורים, והחבלים עשו לולאות, ויחדו בין הקרשים, ואז ציפו את זה בזפת. אין בזה בכלל ברגים או מסמרים. שומעים? על איזה מקום רש"י דיבר? משולש ברמודה, איפה זה? בין מיאמי לפורטו ריקו שם, לאזור שמה, יש לך את המשולש הזה, שומעים? וכיצד הגיע רש"י ממחלת האסכרה לאוקיינוס? אלא כמו שאת הספינות צריך לבנות עם חבלים מדויקים כדי ששום טיפה לא תחדור, כך אפילו טיפת אוויר אחת לא נכנסת באסכרה הזאת מרוב שהיא מדויקת. זה כאילו שיד מכוונת אותה לסגור לבן אדם את דרכי הנשימה, והאדם נחנק וככה הוא מת. אז רש"י עשה דימוי, ותוך כדי הדימוי, אף על פי שהוא חי בצרפת לפני 900 שנה ולא היה אינטרנט, לא היה גוגל לבדוק אם יש כזה מקום, ולא ידע, לא היה תקשורת כמו שיש היום, ורש"י אומר לך, יש כזה מקום בים, אם תלך לשם עם ברזל, הלך עליך. ב-40 שנה האחרונות, אני כבר יכול להגיד לכם 50, כי אני כבר יש לי את זה 10 שנים, ב-50 שנה האחרונות קוראים מקרי העלמויות של עשרות ספינות ומטוסים, וכולם נעלמו באותו אזור שבין מיאמי, פורטו ריקו והברמודה, ויוצרים משולש שנקרא משולש ברמודה. אף אחד אין לו מושג מה יש שם באמת או מי נמצא שם. יש כל מיני השערות, סופות ימיות, רעידות אדמה, תת-קרקעיות, שערות מגנטיות. אפילו יש כאלה שטוענים שמצאו שם יצורים מהחלל החיצון. שומעים? או מהתקופה הפרה-היסטורית. מה שמפתיע מאוד, שגדולי החוקרים והמדענים בעולם, שומעים? מה הם אומרים? שיש שם שדות מגנטיים בקרקעית הים, והם מושכים את האוניות או את המטוסים, ופתאום הם נעלמים מהרדאר, ואף אחד לא מוצא את האוניות האלה. אתה הולך לשם עם אונייה, פתאום היא נעלמת מהרדאר. חפשים, הליקופטרים, באים, לפעמים זה שואף גם את ההליקופטר בפנים. לא יודעים איפה הם, לא מוצאים אותם. נבלע, ולא יודעים איפה. שומעים? אז כמובן יש קונספירציות, אולי זה הפתח של הגיהנום וכולי, כל מיני סיפורים. אבל תכלס, החוכמה היא איך חכמנו יכלו לדעת כזה דבר. הגמרא אומרת, שפופרת הייתה לו לרבן גמליאל, זה לפני 2,100 שנה. הוא נכד של דוד המלך, הרבה דורות. הוא היה נשיא ישראל, והגמרא אומרת, הוא הייתה לו שפופרת. שהיה מביט בה וצופה 2,000 אמה. 2,000 אמה זה בערך קילומטר.
אמה זה כמו מכאן עד למרפק. שניים כאלה זה מטר, בסביבות 1,000 מטר. 2,000 אמה ביבשה ו2,000 אמה בים. 2 קילומטר. אם אדם לוקח גליל של נייר, מוציא ממנו את השפופרת ומסתכל, כמה הוא רואה? 20 מטר. עד שבא איזה מישהו מכניס בפנים איזה משהו בתוך העין שלו, ככה רואה 20-30 מטר. אבל רבן גמליאל הייתה לו שפופרת שראה לשני קילומטר, 2 קילומטר, 20 מגרשי כדורגל, וראה אנשים מרחוק. על מה מדובר פה? טלסקופ. אמנם זה לא טלסקופ של גלילאו, רובל או כל הנאסה של היום, זה השופרת קצת פרימיטיבית, אבל באוניברסיטה שאומרים שהאבל וגלילאו המציאו את הטלסקופ, שקר, לא נכון. חכמנו היה להם כבר טלסקופ פרימיטיבי לפני 2,000 שנה. הנה דוגמה שהגמרא מדברת על זה. דבר נוסף, פרופסור יפני, כמו שאתם רואים אותו תכף, קוראים לו דוקטור מסארו אמוטו. הקפיא טיפות של מים בטמפרטורה של כמעט 300 מעלות מינוס, ואחר כך התחיל להסתכל במיקרוסקופ מה רואים. שמגדילים את הטיפת מים פי 1,000, אז דבר שעכשיו אם אתה מסתכל עליו ככה הוא נראה סתם נקודה, בתוך המיקרוסקופ רואים כל מיני צורות. ואז הוא הכניס טיפות מים בחדר שיפנים ישבו כל היום וכיללו. לא יודע איזה כללות יש ביפנית, אבל כיללו כל היום. איך אומרים נהג ביפנית, אתם יודעים? איש עם מוטו. אז בקיצור, כיללו, כל היום כיללו, שילם להם כסף לקלל. ובחדר השני שם יפנים שכל היום נותנים מחמאות זה לזה. הסושי שלך יצא דלוקס. נותנים מחמאות, מדברים יפה אחד לשני. אחרי כמה ימים שדיברו אחד עם השני, הוא בא והסתכל בטיפות מים במקום שאנשים ברכו אחד השני ואמרו דברים של אהבה, של כבוד אחד לשני. לפניכם תוצאות המחקר שזכה להכרה עולמית. כל צורה שאתם רואים כאן שנראית כמו סיכה סימטרית, כמו יהלום, זה מהחדר שאנשים דיברו חיובי. וכל מה שמחוק, שבור, מרוח, זה מהחדר שאנשים דיברו דברים לא טובים. וזה בדיוק מה שהתורה אומרת. תראו פה, דברי הרמח"ל. הרמח"ל כותב בספרו מסילת ישרים, אם האדם נמשך אחר העולם ומתרחק מבוראו, הנה הוא מתקלקל והעולם כולו מתקלקל עמו. ואם שולט בעצמו ונדבק בבוראו ומשתמש בעולם רק להיות לו לסיוע לעבודת בוראו, הוא מתעלה והעולם עצמו מתעלה עמו. נמצא ש האדם משפיע על החומר, על ה-DNA של החומר. איך שתתנהג משפיע על השטיח, על העץ, על המנורה, על כל מה שאתה רואה מסביבך. פלא פלאים זה. סטודנט ישראלי בשם תומר אביאב, אם אני לא טועה הכרתי את אחיו או את אחיין שלו, שהוא אמר לי שהוא על המחקר וכו', אומר, הוא סטודנט לכימיה מאוניברסיטת בר אילן, בעקבות המחקר של הפרופסור היפני, הוא הכניס גרגירי שועית על צמר גפן רטוב, הכניס את זה בכל מיני צלוחיות בחדר אחד, לקח צדיקים שכל היום ישבו ויקראו תהילים שם. משלם להם כסף, זה מחקר. הכניס עוד קבוצה של פרחחים לחדר אחר, גם כן שועית על צמר גפן רטובה, ואלה שם כל היום קיללו. כללות של הארץ, לא צריך פרט. השועית המסכנה
מרוב שצרם לה באוזן הכללות, כל הגידולים שבחדר שקיללו יצאו עקומים או לא גדלו בכלל. ואילו בחדר שקראו תהילים, כולם גדלו גבוה, ישר, רחב, שמד, עלים בריאים. הדיבור השפיע על איכות הצמחים. תראו דבר מדהים. תשאלו, מה שייך צמחים לדיבור? האם ידעתם שהצמחים מקשיבים לנו כשאנחנו מדברים? האם ידעתם שלצמח יש רגשות? האם ידעתם שיש אנשים שהצמח אוהב ויש אנשים שהצמח שונא? מה אתם אומרים? בואו נראה כמה ראיות. הגמרא אומרת, זה חז"ל אומרים בפרקי דרבי אליעזר פרק למד, בשעה שכורתים עץ, אילן, קולו הולך מסוף העולם ועד סופו ואין קולו נשמע. בזמן שאתה קורט עץ, העץ צורח מכאבים. רק הקדוש ברוך הוא תכנת את האוזן שאנחנו לא שומעים כלום. אם תאר לך שהיית בא לקרות עץ לבנות לעצמך בית והוא היה צורח, עזוב, עזוב אותי, תרחם. מתחיל לצרוח, מי היה קורט עץ? מי היה לו שולחן מעץ, כיסא מעץ? כל הכיסאות היפים האלה, הסטנדרים, מי היה עושה את זה מעץ? העץ היה צורח. שומעים? גם כשמדברים ושוחקים סממנים שלוקחים את הצמחים, מדברים, אומרים הדק היטב היטב הדק, שהכל יפה לבשמים, ובאמת הבושם שיוצא, יוצא יותר טוב כששומעים קולות. וביין זה הפוך, שעושים יין צריך שקט. אם מדברים ליד היין, יוצא יין מעזה. שמע הרבה קללות על היהודים, איך הוא יצא, יצא חמוץ, לא רוצה, לא, הוא רוצה להיות יין של קידוש, לא יין ששמע אנטישמיות. שמעו טוב, בפראבדה עיתון רוסי, וגם בריטי שנקרא נייצ'ר, חקרו מחקר מדהים שכל פעם שקרטו גזר או איזה משהו אחר, נדלקה נורה מהאנרגיה שחתכו את זה. זאת אומרת, מהצעקות של הגזר או הסלרי, זה הצליח לייצר נקודת אור על הקיר. ולא רק זה, אחד שפך מים רותחים על הצמח, מים רותחים, והצמח, שומעים? צבח, צריחות, נוראיות, נשרף. מומחה פוליגרף אמריקאי ערך מתוך שימום ניסוי לא מוסבר. הוא חיבר אלקטרודות לעלים של צמח שגידל במשרדו. אף על פי שאין לצמח מערכת עצבים ועיניים וכו', אחרי שהוא שפך על זה מים רותחים, כל פעם שהוא נכנס לחדר הצמח התחיל להיכנס ללחץ. טראומה יש לו ממנו. חז"ל אומרים, מעשה בתמרה אחת שהייתה עומדת בחמתן. מקום, אולי זה ליד חמת גדר שם. ולא הייתה עושה פירות. יש עץ תמרים, ולא מוציא פירות. והיו מרכיבים אותה, מביאים להרכיב. אתם יודעים, החקלאים מרכיבים עץ שלא מוציא פירות, מערבבים אותו עם עוד עץ, ואז משבח אותו. ועדיין לא הייתה עושה פירות, כמו שאר העצים היו מתקנים. התמרה הזאת מסרבת להביא פירות לעולם. באו לרבי תנחומה, אמרו לו, כבוד הרב, מה לעשות? למה התמר הזה לא מוציא פירות? אמר להם, דיקלי תמרה ירועה מיריחו והיא מתאבה לה בליבה. היא לבד כאן, העץ הזה, ויש שם עצי תמר ביריחו, והיא עומדת על ההר ורואה את כל החבר'ה שלה רחוק, והיא מתאווה להיות יחד איתם. למה? ידעתם שהעצים מדברים ביניהם? אפילו יותר מנשים. לא, לא, זה היה בצחוק. אבל עצים מדברים ביניהם. מה זאת אומרת מדברים ביניהם?
פעם בא לי מדען אחד, הוא שמע שנתתי שיעור שרבי יוחנן היה מתלמידיו של הלל הזקן, שהוא היה הקטן מתוך ה-80 תלמידים, והוא ידע שיחת קלים, שיחת מלאכים, שיחת קלים, דקל זה עץ, והתקלים מדברים ביניהם. הוא בא אליי, אומר לי, זה כל כך נכון, מדען, לא דתי. אומר לי, אתה יודע שזה נכון? אמרתי לו, איך אתה יודע? אומר לי, אתה פעם היית בחורשה עם עצים? אמרתי לו, כן. אומר, אתה ראית פעם עץ שהענף שלו פוגע בעץ שלידו, ענף וענף מתנגשים זה בזה? תמיד זה ילך ימינה, זה ילך שמאלה. איך זה שהם לא מתנגשים? הרי העצים מתפשטים ל-10 מטר, 20 מטר. מתפשטים. איך זה שהם לא פוגעים אחד בשני? כיוון שהם חיים, הם משדרים זה לזה. זוז ימינה, אני הולך שמאלה. אבל אם תשים עץ ליד בית שנבנה מעץ, בקתה, בקתה שנבנתה מעץ, תראה שאחרי חודש העץ הזה צומח ופוגע בבית. העץ החי יפגע בעץ המת. למה? כי העץ המת לא יכול לשדר. פלא פלאים. זאת אומרת, רואים שאפילו העצים מדברים זה עם זה, כמו שהגמרא אומרת. נכון שאתה קורא את זה, זה נשמע מוזר, אבל במציאות כבר זה הוכח מדעית. והנה ההוכחה, שימו לב טוב. אמר להם, קחו, לכו, תביאו מיריחו, תביאו משם ותרכיבו. והיא מתאבה לה בליבה. הביאו והרכיבו אותה ומיד עשתה פירות. שומעים? אני אתן לכם עוד דוגמה. שהאדם עכשיו רוצה לטעת גפן. איך מגדלים גפן? צריך לשים אותה ליד משהו שהיא תטפס עליו. אז מה הם תוקים? הם תוקלים מקלות. ואז הגפן מטפסת על המקלות או גדר, היא מטפסת ואז היא גודלת. אם עכשיו שמת זרעים של גפן כאן, ושמת מקל 40 סנטימטר ימינה, לאן תמיד הגפן תלך? לכיוון המקל. אם כשהגפן כבר הגיע למקל, תוציא את המקל, תעביר אותו לצד השני ותתקע. מה תעשה הגפן? Make a U-turn. עשה פניית פרסה. ה-GPS של הגפן אומר לו, חביבי, השתנו התנאים בשטח, תעשה פניית פרסה. ואז פתאום הגפן הולכת מסביב וחוזרת לכיוון המקל. למה? כי ככה השם ברא את העולם. היא מחפשת על מה לטפס, כאילו שיש לה עיניים או חוש ריח. לא סתם אמרו כי האדם עץ השדה, יש ביניהם הרבה משותף. חיים, מדברים, רואים, מבינים, יש להם רגשות. הרבה מאוד דומה. וממש לפני שאני מסיים, הגויים מתווכחים מתי הם גילו שכדור הארץ הוא עגול. עד גלילאו היו ויכוחים. מגלילאו והלאה, כולם מבינים שהעולם הוא עגול. זה לפני 500 שנה. קולומבוס, סליחה, לא גלילאו. קולומבוס, במסע שלו המפורסם. ביום שקולומבוס יצא למסע שלו, כולם הבינו שהעולם הוא עגול. ואז מה? אנחנו באים לנביא ישעיה לפני 2600 שנה, מה כתוב? היושב על חוג הארץ ויושביה כחגבים. חוג זה מלשון מחוגה, עוגל, רש"י כותב. דבר שמסתובב בתנועה סיבובית. זאת אומרת, כבר לפני 2600 שנה הנביא כתב לך שכדור הארץ הוא עגול. ודוגמה נוספת, בזוהר כתוב, יבשת אחת הייתה ונשברה לכמה יבשות. ויאמר אלוקים, יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה היבשה. בבריאת העולם הייתה יבשה אחת וים אחד. זהו. אין איים, אין יבשות, אין נערות. הכל ים אחד, הכל יבשה אחת. יום אחד היה מבול. בקעו מעיונות מהאדמה, רותחים, וירדו גשמים 40 יום. והיבשת הזאת התפוצצה לשבע חלקים. ומי גילה את זה? גוי בשם אלפרד וגנר.
הוא חי מ-1880 עד 1930, 50 שנה. והוא הוכיח שכל היבשות היו יבשת אחת והם נשברו אחת מהשנייה. ירוק עם ירוק, חום עם חום, הקטע הזה היה מחובר לכאן, ומרח בעצם כולם היו אחת שנשברו לשבע. כמו שאתה לוקח זכוכית, נתת עליה מכה, היא נשברה לשבע חלקים, והם צפים עכשיו על המים והולכים, הולכים, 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 ויום אחד הם נוחתים. ושם הם נשארו, והנה לך פתאום נהיה עולם אחר, והמים הולכים בין החתיכות. פלא. ובואו נראה מה הזוהר אומר. ארץ אחת ממש, הוציאו המים, וממנה נתהוו שבע ארצות. הרבה לפני וגנר. וגנר קיבל את הקרדיט, אבל הזוהר כבר דיבר איתנו על זה. אתם שמעתם פעם על בנג'מין פרנקלין? הוא מופיע ב-$100 הישנים. הנה הוא התמונה שלו. מי הוא היה? כולם חושבים שהוא היה נשיא ארצות הברית או שלא חושבים בכלל? הוא כמעט היה נשיא ארצות הברית, הוא היה פוליטיקאי ואיש עסקים ומדען, והוא קיבל קרדיט באוניברסיטה על זה שהוא המציא הגנה מהברק. הברק שמכה, לפעמים היה עורק את הכבשים, תרנגולים, זה מכת אש. אדם מורטוב ומתפחם ברגע. אמר פרנקלין, אם נשים ברזל בראש ההר, או על בניין גבוה, איך שהברק יקה אצלנו בשכונה, זה מגנטי, הוא תמיד ילך לברזל הזה. ואלה שלמטה ברחוב, כולם ינצלו. ואז בעקבות המחקר שלו, התחילו לשים כל מיני אנטנות כאלה גבוהות, ובאמת כל פעם שהברק הלך לאנטנה. לא מזמן במנהטן עמד איזה פועל אחד על הבניין, ליד הזה, ובא ברק ושרף אותו, כי הוא עמד ליד הברזל. זה משך לשם את הברק. אבל האם באמת בנג'מין פרנקלין היה ראוי שישימו אותו על $100, או שהיו צריכים להאריך קצת את השטר ולשים את חזל על השטר? זה היה מכאן עד יפן האורך של השטר. גלגל אותו, מה יש? היו צריכים לשים את כל החכמים. מה אמרו חזל? שימו לב. הנותן ברזה. מה זה ברזה? ברזל. בין האפרוחים, הרי זה מדרכי האמורים. מי שנותן ברזל בין האפרוחים, שיגדלו מהר ושיהיה לו הרבה ביצים וכו', זה סימן שהוא עובד עבודת אלילים, עושה כישופים של גויים, כי הגויים היו עושים כאלה כישופים. שמים כל מיני ברזלים שם, שזה יזרס את הילודה. ואם מפני הברק, מותר. אבל אם הוא שם מעל האפרוחים ברזל, כדי שישמור עליהם מהברק, אין בעיה. אפילו שהברזל הזה יעזור כביכול, שזה מין סוג של כישוף, שיוולדו הרבה אפרוחים. אבל כיוון שהוא מכוון שזה יציל אותם מהברק, מותר. רואים שהחכמים ידעו, לפני 2000 שנה, כשברק מכה בעיר, ברזל יביא את הברק אליו, הרבה לפני פרנקלין, רק באוניברסיטה לא בדיוק הכירו את חז"ל עדיין. וממש ממש לפני שמסיימים, אתם רואים שאני מדלג על חלק מזה, יש הרבה דברים מעניינים שאני מדלג. בגמרא כתוב, המפלת ליום ה-40, אישה שהיה לה הפלה, נפל לה עובר, אינה חוששת לבלד, עד 40 יום לא היה שם חיים. מהיום ה-40 והלאה היה שם חיים, זאת אומרת בן אדם מת פה. זאת אומרת עד גיל 40 יום יש חיים בהתהוות, אבל עדיין אין את הנשמה שמחיה את התינוק. ביום ה-40 הקדוש ברוך הוא צריך להחליט איזה נשמה תיכנס סופית שם. גוף של אישה יהיו נשמות מסוימות, גוף של גבר נשמות אחרות.
אז הגמרא וההלכה אומרים עד יום 40 אין חשש טומאה שמת תינוק וכו'. מגיל 40 והלאה זהו, היה כאן תינוק, נפל עכשיו תינוק. מה אומר עולם המדע? הנה לכם קצת דוגמאות, תמונות של התינוקות משבוע ראשון, שני, שלישי וכו'. מה אומרים, מה אומרת לנו התורה? מה אומרים לנו המדענים? המדענים גילו לנו, שומעים? שבאמת מהיום ה-40, שימו לב, אני קורא לכם ליגר, המשחקים בחיים, זה הודפס ב-1983, עמוד 43. אין אנו יודעים די על התפתחות מוחו של העובר. למעשה נוכל לבחור כל תאריך מן היום ה-40 בערך, ככה המדענים כותבים, אשר בו מסתמן המבנה הבסיסי של המוח, וניתן להבחין בפעילות מעטה של גלים, גלי מוח. פרופסור דיוויד ליגר. אתם שומעים? מתי מתחילים הגלי מוח לעבוד? ביום ה-40. כמו שהחכמים גילו לנו לפני 2000 שנה, עד 40 יום לא היה חיים שם. מגיל ה-40 והלאה, 40 יום ומעלה, היה שם חיים. איך יכלו החכמים לדעת? לא היה סנוגרם, לא היה את הדברים שיש היום. רואים מכאן שהייתה להם חוכמה אלוקית, כי זה נוגע להלכה. זה הקדוש ברוך הוא חייב לגלות לנו אם יש טומאה או אין טומאה, ואיך נדע בלי סנוגרם. השם חייב להגיד לנו. אמרו לחכמים, עד 40 לא היה ולד, מעל 40 היה ולד. גם כן לגבי הברזל, איך ידעו החכמים? כי זה נוגע להלכה. מצד אחד זה כישופים של הגויים, דרכי האמורי, שזה אסור ליהודי. מצד שני זה מציל חיים, מציל ממון של יהודי. זה הלכה. זה דברים שנוגעים לנו לחיים. אז התורה לימדה. כמו שאתם רואים, יש כאן זוג תאומים. השאלה אם אתם מזהים מי הם. טוב, אחד הבין. מי זיהה אותם פה? מישהו זיהה מי הם התאומים האלה? חזק וברוך. שימו לב למה שאני עומד להעמם אתכם עכשיו. במשך הדורות, זה עכשיו, חזרה בתשובה בכלא. ראיתם את התמונה הזאת או לא? זה לא כותבים בעיתון. אה? אי אפשר לצחוק איתכם אתם אפילו. רציניים פה ברעננה. שומעים? במשך דורות רבים היו כולם סבורים שמזריעה, מהזרעה אחת, יכול להיווצר רק עובר אחד. אדם היה עם אשתו, כמה תינוקות יכול להיות? אחד. אין מציאות שמהזרעה אחת ייוולדו שתי תינוקות. היה איתה פעם אחת, התאברה עם ילד אחד. אז איך נולדים תאומים? מה הם סברו? שמחר יהיה איתה עוד פעם, פעם שנייה, הזרע עכשיו נקלט בעוד ביצה. זאת אומרת שני הריונות. זרע אחד נכנס בביצית א' ועוד זרעון נכנס בביצית ב'. ועכשיו מתפתחים שתי תינוקות. אולם עדיין נשארה לנו בעיה גדולה. זה הגיוני בתאומים שאינם זהים. זה לחוד וזה לחוד. אז כל זרעון יש לו פרצוף. אבל עכשיו שזה היה היום וזה שלשום, איך יצא להם בדיוק אותו פנים? קושיה, לא? אבל אחרי המצאת המיקרוסקופ, הבינו כי העובר נוצר רק מזרעון אחד. אך עדיין לא ידעו מה גורם לתאומים, עד שבתקופה האחרונה, 20 שנה האחרונות, לא יותר, בתקופה האחרונה נקבע סופית על ידי מכשירי סריקה חדשניים, שתאומים שאינם זהים נוצרים משתי ביציות. שומעים? הזרעה אחת יש בה אלפים אם לא מיליוני זרעים. הזרעים משוטטים, כמו שראיתם, אני בטוח בווידאו, ככה משוטטים, הופ, נדבקים בזרע, בביצית.
אז הנה, זרעון א', זרעון ב', שניהם נדבקו בביצית, תאומים לא זהים. מה זה תאומים זהים? שני, זרעון אחד שנכנס בביצית, ואחרי כמה זמן הביצית הזאת מתפצלת לשתיים. תאומים זהים. תאומים לא זהים, שני זרעונים לשני ביצים. תאומים זהים, זרעון אחד לביצה אחת, שאחר כך מתחלקת לשתיים. מתי גילו את זה? מתי גילו את זה? פחות מ-20 שנה. אבל מה כתוב בגמרא על זה? שימו לב מה אומרת הגמרא, רבותיי, פלא פלאים. מעשה ונשתה ולד אחד אחר חברו ג' חודשים. היה ולד, נולד, ראובן נולד, ואחרי 3 חודשים אותה אישה ילדה עוד פעם. זאת אומרת, ששלפו ממנה את התינוק הראשון, עוד היה עוד אחד בפנים. אחרי 3 חודשים נולד אחיו התאום, והרי הם יושבים לפנינו בבית המדרש, יהודה וחזקיה, הבנים של רבי חייא. והאין אישה מתעברת וחוזרת ומתעברת. שימו לב מה הגמרא ידעה. הגמרא אמרה מה שלא ידענו עד 20, לפני 20 שנה. הרי אין הריון חל על הריון. אם אישה היא כבר בהיריון, לא משנה כמה פעמים בעלה היא איתה, שום זרע לא ידבק בביצית והתפתח להיריון. היא כבר בהיריון, נגמר. הגמרא אומרת, אז איך עכשיו נולד עוד תינוק? מה, היא נהייתה בהיריון פעם אחת ואחרי 3 חודשים עוד פעם? ויש, זה לא ייתכן. אומרת אגרם הרבה, טיפה אחת הייתה, רק עזרה אחת הייתה, ונתחלקה לשתיים. זה תגלית חסרת תקדים. מי שרואה מה כתוב כאן, זה דבר שהיינו צריכים למרות את שערותינו מפלא. איך בדור כזה פרימיטיבי כתבו כזה דבר? זרע אחד נכנס לתוך ביצית, איך הוא בכלל ידע מה זה ביצית? מה היה להם? את המכשירים של היום? סנוגרם? מיקרוסקופים פנימיים? פנסים? מה היה להם? מה, איך החכמים בכלל ידעו מה זה זרעון שנכנס בתוך ביצית? שימו לב מה זה תורה מן השמיים. זה נכתב לפני 2000 שנה בתלמוד, מסכת נידה עמוד חפזיים. אומר אביי, טיפה אחת של זרע הייתה ונתחלקה לשתיים. אחת נגמרה צורתו בתחילת שביעי והשני בסוף תשיעי. מה קרה? אחרי שנפתחו ונהיה לנו שניים עכשיו, שני הזרעות. האחת בתחילת חודש שביעי נולד. הגיע חודש שביעי, היה לחץ בבטן. הרבה פעמים יש כזה דבר, פתאום שבגיל מוקדם האישה כבר לא יכולה להחזיק את ההיריון, מיילדים אותה. נולד בתחילת חודש שביעי, והשני לקראת סוף התשיעי. אז זה בעצם הריון של 9 חודשים רגיל, רק אחד נפלט החוצה. זה מה שקרה. אמנם זה מעשה מאוד מאוד נדיר שיקרה כזה דבר, אבל לכל כלל בחיים יש יוצא מן הכלל. אבל אותי לא מעניין עכשיו שנולד ההוא ונולד השני. זה לא הנקודה פה בכלל. הנקודה היא, רבותיי, הנקודה, אי אפשר לעולם היה לדעת כזאת אינפורמציה, אלא אם כן קיבלנו את זה בהר סיני, וזה עבר בין החכמים. שום דרך. זה רק התגלה לפני 20 שנה עם המכשירים הכי מתוחכמים שיש בעולם. הרופא הראשון שירדים חולה בשם ניתוח, דוקטור קרופורד לונג, 1815 עד 1878, לפני 200 שנה. אחר כך חזר וגילה את התגלית דוקטור ויליאם מורטון, שהוא גם כן פחות או יותר 200 שנה, 200 בערך. זה מופיע מה שאמרתי לכם מהאנציקלופדיה. אבל האם זה באמת נכון? הגמרא אומרת בלבן, שימו לב, הבן של רבי שמעון בר יוחאי היה לו הרבה הרבה בשר ושומן, לקחו אותו לניתוח שאיבת שומן. עד היום עם כל פלאי הטכנולוגיה והרפואה, אנשים נפטרים באמצע ניתוח שאיבת שומן. לכן בזמן האחרון
כבר הרבה לא עושים את הניתוח הזה, כיוון שיש בו סכנת חיים, עושים טבעת על הקיבה או קיצור קיבה. ועכשיו לפני כמה ימים התבשרנו שהמציאו עכשיו איזה בלון שהאדם בולע אותו, והרופא רואה שם מצלמת וידאו, והוא מנפח את הבלון עם שלט רחוק. זה מתנפח בתוך הקיבה ומקטין את תכולת הקיבה. בלי ניתוחים, בלי דימומים, בלי כלום, ושולטים על זה מבחוץ. אני רק מקווה שלא יהיה להם איזה תקלה שזה יתנפח, יתנפח, והכפתור לא יעבוד. אני מקווה מאוד שזה לא יקרה. אבל זה עומד לשנות את כל כדור הארץ, הדבר הזה. אולי בדור הבא, אחרי שאנשים בגילי ומעלה אולי כבר הסתלקו מן העולם, לא יהיו אנשים שמנים בכלל בעולם. אבל במחשבה שנייה תמיד יהיו אנשים שמנים. למה? כי יש כאלה פשוט נהנים לאכול. לא אכפת להם להיות שמנים. תן את הלחם. מה אכפת לו עכשיו? שמן, לא שמן. כבר יש לו ילדים, צער או אלבין. מה, עכשיו הולך לחפש שידוך? רוצה לאכול. תביא את החמין, תביא את הדיזר, תביא את זה. אז עכשיו ישים בלון בתוך הבטן, כל מה מסתובב כמו אריה בסורג. אבל בוא נגיד שזה יעזור להרבה שסובלים. אני פעם אחת באה לי בחורה אחת במדרשיה בברוקלין, שהיא הייתה מאוד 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 כבדה במשקל. והיא באה אליי, אומרת לי, אני רוצה שתיתן לי ברכה לזיווג. אני, לפעמים יש לי בעיה, לפעמים זה טוב, לפעמים זה בעיה, קשה לי לענות תשובה מזויפת. גם לא אוהב להעמיד פנים, אני עכשיו אתן לה ברכה בזמן שאני בעצמי אומר, מי יתחתן איתך במצבך עכשיו איך שאת? ככה אני חושב. ואז אני אומר, להגיד לה או לא להגיד לה? אם אני לא אומר לה, זה עוול. אם אני אגיד לה, אולי תתחיל לפקוט לי עכשיו, יהיה פה לא נעים וזה. אמרתי, עדיף שתסנה אותי כל החיים ואני אציל לה את החיים מאשר אני אעמיד פנים ויתן לה ברכה וילך. אמרתי לה, אני יכול להגיד לך משהו בלי להיפגע? אומרת, כן. אמרתי לה, תשמעי, היום בדור שאנחנו חיים בו, גוף כבד אצל נשים עבר מן העולם. זה כבר לא במודה. פעם זה היה במודה, דרך אגב. פעם נשים רזות לא היה להם שידוכים. זה היה העולם, עד לפני כמה דורות. במיוחד בעולם הערבי. אבל העולם משתנה, ככה זה. זה הכל השפעה פסיכולוגית. אחד אומר ככה, השני מעתיק, השלישי, והטבע והמודה הולכים ומשתנים. פעם גם היו נעליים עם שפיץ, שהעיראקים הביאו מבגדד. היו מסתובבים על זה ברחוב עם הפיג'אמה, עם הפסים. מי היום מסתובב ככה ברחוב? כל מיני דברים השתנו בעולם. וממש לפני סיום, אמרתי לה, את צריכה ללכת לעשות ניתוח שמקצר את הקיבה וזה, וזה יעזור לך תוך כמה חודשים, את תורידי איזה 60 קילו, וזה יציל לך את החיים. אז היא אמרה, תשמעי, אני פוחדת, מה ניתוח וזה. אמרתי לה, תראי, אם היית קצת כבדה, אז הייתי אומר לך, תעשי דיאטה עכשיו חודש, חודשיים, שלוש, אבל זה יהיה קשה מאוד להוריד כזה משקל, חבל. חבל שיארס לך החיים. אל תחי בדמיונות. לכי, תעשי את הניתוח. זהו, הלכתי. בכל זאת, כמובן, נתתי לה את הברכה, אבל הלכתי. חלפה שנה, אולי שנתיים, אני הולך בכלל בקווינס עכשיו. היא הייתה, אז היה בברוקלין, היא הייתה במדרשייה. בינתיים שכחתי ממנה, והמשכנו עם החיים. אני הולך ברחוב, פתאום אני רואה אחת באה לכבודי, ככה, מולי עומדת, עושה לי ככה. הסתכלתי, מה קרה? עכשיו אני לא מכיר אותה. אני מסתכל עליה, היא אומרת לי, אתה לא מכיר אותי, נכון? מה אני אגיד? תראה, את מוכרת באיזשהו מקום, לא יודע מאיפה. אומרת לי, אני אותה אחת שהמלצת לי לעשות את הניתוח. קיבלתי את שוק חיי. לא האמנתי למראה עיניי כזה דבר.
ובכלל בין אדם, אין שום קשר לבין האדם הקודם לבין האדם הזה, שום קשר דמיוני אפילו אין. כבר התחתנתי, כבר יש לי ילד, והיום ארבעה כבר. כל החיים שלה התהפכו. צריכים לתת עצות אמיתיות שמתאימות לדור, מספיק עם הבבלת. שים עלים של נענה פה ותלך להרוש, יעשה לך ככה, וזה יחמם לך מחוות על הראש. עד שתפס איזה אחד, ראית? הבבא בובה עשה עם המחוות והנה נולד לו ילד. ועל ה-70 אלף האחרים ששילמו לבבא הזה ולא נולד להם אפילו אכבר. זה לא מפרסמים. זה לא מפרסמים, אה? פעם הבאה שאומרים לך הבבא הוא או הבבא היא, נתנו למישהו משהו ונולד לו ילד, תגיד יפה מאוד. אני רק רוצה לראות מתוך כמה שהלכו אליו. 1,000 הלכו ו10 נקלטו? מה זה אומר? זה גם קורה בלי קשר, ניסים של השם, מה? בלי כל מיני בובות. שומעים? אז הגמרא אומרת, השקו את הבן של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר, שקבור לידו במירון, השקו אותו בסם מרדים, ועשו לו ניתוח שאיבת שומן ושאבו מגופו שני דליים של שומן והניחו אותם בחודש תמוז, שזה יולי אוגוסט, ולא הסריחו מרוב שהוא היה קדוש, אפילו הגוף שלו היה קדוש. שני דליים של שומן הוציאו לו מהגוף לפני 2,000 שנה בניתוח. מי? חז"ל, החכמים ידעו לשאוב שומן מהגוף. אתם ראיתם פעם ניתוח לשאיבת שומן? מאוד מאוד מסובך. מפרידים את האור מהבשר, מכניסים איזה קשית קטנה כזאת ומתחילים, זה עבודת נמלים, שואבים, שואב, ולאט לאט אתה רואה עוד טיפה ירדה לכוס, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, זה הרבה הרבה שעות. פתאום יש כל מיני סיבוכים, אנשים מתים. עשו לו את זה לפני 2,000 שנה, השכיבו אותו על שיש. למה שיש? הגמרא אומרת, שיש זה האבן הכי סטרילית בעולם. אתה מנקה את זה טוב, זה נשאר נקי. כל שאר הדברים שואבים חיידקים. שומעים? זה חכמים, היה להם את הידע הזה. עוד דבר מדהים, מה הגודל של חיידק? אמנם יש חיידקים גדולים, 1.90 מטר, ויש חיידקים קטנים. מה הגודל של חיידק בטבע? שימו לב. אלפית המילימטר, אלפית המילימטר, מילימטר זה החוד של העיפרון שהוא מחודד היטב. קח את החוד של העיפרון, תחלק את זה ב-1,000. זה גודל של חיידק. אפשר לראות חיידק בלי מיקרוסקופ? לא שייך, נכון? תשמעו טוב. הגמרא אומרת, הרי לואי פסטר קידם מחקר לפני 100 ומשהו שנים בצרפת, ואמר שצריכים לחטא את הברזלים וכל זה על ידי חימום. לפני זה היו הרבה אנשים נפטרים מזיהום, שהיו משתמשים עם אותם סכינים מחולה לחולה, והחיידקים שנשארו בזה מהחולה הקודם היו הורגים את החולה הבא. התחילו להבין שזה הסכין, זה המחסל, כן? ומעבירים מחלות. הרי כל פעם שאדם נדבק בזיהום, מיד חום הגוף עולה כדי לשרוף את אותם חיידקים. הבין, התחילו לחמם את הברזל, באמת זה, הפסיקו למות. שימו לב מה הגמרא אומרת, מסכת דרך ארץ, עמוד זין. אמרו חז"ל, לא ישתה אדם מהכוס וייתן לחברו. שומעים? לא ישתה אדם מן הכוס, הנה אדם עכשיו נתנו לו כוס, שתה. תיטעם, חבר שלו טועם, זה אותו חבר במקרה הזה, החבר שלו טועם, טוב, מה אומרת הגמרא? סכנת נפשות, 2,000 שנה לא ידעו שיש כזה דבר חיידקים, רבותיי, אני מקווה שאתם מבינים מה אני מראה לכם פה, אני מאוד מאוד מקווה שאתם מבינים מה אני מראה לכם פה, אני מראה לכם עכשיו שהתורה שלנו לעולם לא יכולה הייתה לבוא על ידי אדם בשר ודם.
יש שם אינפורמציה שרק זה שברא את העולם יכול היה לתת לנו את האינפורמציה הזאת. אומרים לך חכמים, אל תשתה מהפה של חבר שלך, סכנת נפשות, אפשר למות. ובצוואת רבי אליעזר מבוארת הסיבה, לפני 2000 שנה, שמה יש לו חולי בגופו ויצא מפיו לאותו שיעור, לשארית שנשארה בכוס, החולי שיש לך בגוף, דרך הפה יצא לכוס, ומדובר כאן על כל אדם, אפילו בריא, שאדם נורמלי, לא רק מחולה, כן? שיש בגופו חיידקים שאינם פעילים, אך בגוף חברו יהיו פעילים. למשל, אדם בריא, שתה מהכוס, אריה, אתה פחות פוחד לשתות מהכוס, מהפה שלו. מה אתה אומר? אין לו איידס, אין לו, אני יודע מה, הרפיס, אין לו מחלות שידועות לי, אני מכיר אותו טוב. אז אין בעיה, לשתה מהפה שלו. רק מה הבעיה? יש לו בגוף, ייתכן שיש לו בגוף חיידקים מסוכנים מאוד, אבל הם רדומים. הם לא קיבלו פקודה מהשם להתפתח למחלה. אולי יום אחד הם יקבלו סתירה ויגידו איי ויתחילו להרוג. אבל בינתיים הם ישנים. רק מה? שאתה שותה מהפה שלו, הם נכנסים אליך לגוף, ותוך יומיים מתעוררים אצלך בגוף, ואחרי חודשיים מתגדל והתקדש מרבה. שומעים? זאת אומרת, אומרת לך הגמרא, יש כזה דבר חיידקים, והם יכולים להרוג על ידי מעבר מפה לפה. גמרא, מסכת עבודה זרה, ביין אסור לשתות מפה לפה. זה שעושה קידוש, ברגע שהוא גמר את הקידוש, בורא פרי הגפן, לא ישתה. ישפוך קצת מיד לקושי, יכין כבר חצי מלאה עם יין, ישפוך טיפה לתוך הכוס המוכנה, ומיד ישתה במכה את כל הכוס. לא ישתה ואחר כך ייתן לאנשים. זה לא דרך ארץ, זה מגיל את האנשים. אם לי הייתי, אם אני הייתי מישהו המותן לי מהפה שלו, אני לא הייתי שותה מהיין בכלל. כולל משפחה? כולל משפחה. גם אבא יכול להדביק את בנו, או בן יכול להדביק את האבא. מה זה שייך? זה חיידקים. לא, כל אחד יש לו כבר כוס. מה זה ניתן לכל אחד כוס? אנשים הרי שותים בסעודה, לא? מה אתה מביא להם, חבית או כוס? אז עכשיו אתה שופך לכוס אחת והם מעבירים בינם את הכוס וכל אחד מוזג לעצמו קצת, ואם לא טעמו מן היין לא הולכים לגיהנום, לא לדאוג. בסדר, הטעימה זה חיבוב מצווה, כל העניין זה שתקנו את הקידוש על היין, ואפשר היה גם על הלחם אם לא היה יין. שומעים? ונסיים. אומר רבי יוחנן, הוא אמר רבי שמואל, פצע שנוצר ממכת ברזל, סכנת חיים יש בו. לפני 2000 שנה ידעו שברזל חתך מישהו, החיים של המישהו הזה בסכנה, בגלל שיורדים ממנו 2 טיפות מים מהאצבע. איזה סכנה? שוטפים, אדם נקרש, נגמר. ידעו, חיידקי טטנוס. אומרת לך הגמרא, מחללים עליו את השבת. הבנתם למה הקדוש ברוך הוא גילה לנו בהר סיני שיש כזה דבר טטנוס? שמברזל חלוד אפשר למות, כי אנחנו צריכים לדעת אם לחלל על אחד כזה את השבת או לא. הילד שלך הלך על מסמר, לא עלינו, נכנס לו מסמר חלוד מאיזה חתיכת קרש ברחוב לרגל, מותר לי עכשיו להניע את האוטו או לקרוא לאמבולנס? התשובה כן. למה? יש כאן סכנת חיים. דברים שצריכים להלכה, השם גילה לנו. אף על פי שאף אחד בעולם לא חלם שזה ככה. דברים שאין נפקמין על ההלכה, נאלצנו להעתיק מהיוונים, והרבה מהדברים שהם כתבו זה בובה מייסט, שטויות. והיום רואים שלא היה להם מושג מה הם דיברו. לא שהם היו מטומטמים. לא היה את הכלים לדעת. לא היה להם, הם השתמשו מהיגיון וסברו סברות וזהו, לא היה דרך אחרת. כל מה שאני מראה לכם זה לא שהחכמים מרוב שהם היו גאונים הם ידעו את זה, לא, זה אינפורמציה שאפילו אם תהיה הכי גאון בעולם לא תדע, אף אחד לא יודע, כל עוד אין מיקרוסקופ אפשר לדעת. אנחנו יודעים כי השם נתן לנו את התורה. הערבים לא ידעו כי בקוראן אין כלום חוץ משטויות.
וגם לא בברית החדשה ולא בבודהיזם, אין שם כלום. שום דבר אלוקי אין שם. מה שהם העתיקו מאיתנו, אז זה כבר היה כתוב אצלנו. מה שהם המציאו, הרס לגמרי את הספר, והוכיח שזה לא מבורא עולם. אמר רבי יוחנן, קסא דחרשין ולא קסא דפושרין. עדיף לשתות כוס עם חומר מחשף, כישוף. בא איזה אחד, שם לך כישוף בכוס. פוקוס, פוקוס, אברה קדאברה, או, עושה לך ככה. איך אני אשתה מזה עכשיו? שתה אם לא אני הורג אותך. טוב, תעדיף שתהרוג אותי, אבל שאני אשתה את זה. עכשיו אומרים לך, חכמים, אל תפחד. יש דבר הרבה יותר גרוע מהכישוף שהמקשף הזה שם בתוך הכוס. מה? מה יכול להיות יותר גרוע מכישוף? אומרים, מים פושרים שלא הורתחו, לא הגיעו לרתיחה, יותר מסוכנים מכוס שעשו בו כישוף. מה אומרים לך חכמים? שמרתיחים את המים, זה הורג את כל החיידקים. לא הרתיחו את המים, הביאו עכשיו מים מהבאר והם פושרים, ואתה שותה אותם בכלי ברזל, אל תתפלא אם תמות מזה. שומעים? תראו מה הגמרא אומרת. ולא אמרן אלא בכלי מתכות. על איזה כלים? על כוס מברזל. לא כוס מעץ או... טוב. אבל בכלי חרס לטלנבא, כלי חרס אין מה לפחד. דווקא בכלים של ברזל. ובכלי מתכות נמי לא אמרן, אמרן, אלא דלא צויץ. ובכלי מתכת, גם מה שאמרו להיזהר, זה בתנאי שלא רתח. אבל דצויץ לטלנבא, אבל אם הרתיחו, אפילו אם מגישים לך את זה בקוס של ברזל, אין מה לפחד. מדע עולמי שהפך את כדור הארץ, והשפיע על מאות מיליוני אנשים שלא ימותו. כתוב מפורש בתלמוד, ויש כל מיני פלגמטים פה במדינה, הגמרא זה המצאות של רבנים. אתם מבינים מה זה בורות או לא? עושים דפי פייסבוק, עושים צחוק מהגמרא. אם היו יודעים את הדברים האלה, היו הורגים את עצמם, או מהבושה, או מהטמטום, אחד מהשתיים. זה הבעיה, שהרבה לא יודעים את החומר הזה, ונופלים במלכודת שלהם. למה צריך לעשות כאלה הרצאות? אני בטוח שחלק מכם לא התעניינו כל כך בהרצאה. מעדיפים פגזים, מוסר, התעוררות. אל תדאגו, יש כבר איזה 5 הרצאות כאלה שעשיתי מה שהגעתי, מוסר חזק מאוד. אבל יש אנשים שצריכים הוכחות שהתורה והתלמוד מקורן מבורא עולם. אם לא, הם נופלים. שאתה יודע שעכשיו מה שהחכם אמר לך, תראה איזה אינפורמציה עלה לחכמים. מה זה, סתם ילדים בגן? מה זה, רבנים של הדור שלנו? מדובר כאן על אנשים שאחד מהם הוא כמו 1,000 של היום, מחוברים ביחד. 1,000 ראשי ישיבות זה רבי יוחנן אחד. 1,000 ראשי ישיבות זה שמואל, או אבאי ורבא. זה לא הגזמה מה שאני אומר לכם. לא הגזמה. אם עכשיו היה לכאן בא שמואל או רבי יוחנן, והיו באים 50 רבנים הכי גדולים בעולם, והם היו אומרים לך מותר, ושמואל הזה היה עכשיו קם, אומר רבותיי אסור, למי נשמע? לאותו אחד. התורה אמרה יחיד ורבים, הלכה כרבים, נכון? הלכה כרבים לא בכמות, הלכה כרבים באיכות. אם עכשיו יבואו 100 דוקטורים מקופת חולים, מה הם מבינים בחיים שלהם בניתוחי מוח? הם יודעים כמה דברים שלמדו בבית ספר לרפואה על התנהגות המוח. ובא דוקטור אישיגאווה מיפן, והוא הגיע, אל תצחק לי בפנים, והוא בא מיפן ואמר, 100 דוקטורים הישראלים כבודם במקומם מונח, והם ממליצים על ניתוח, אבל אני דעתי שניתוח יסכן את החולה. עדיף שישאר משותק ביד ולא יעשה את הניתוח. למי נשמע? לדוקטור מיפן. בגלל שהוא יודע 90% על המוח, ממה שלמד כל החיים שלו, זה המומחיות שלו. והם יודעים קצת על קיבה, קצת על אקמול, קצת על זה, כל מיני דברים, באופן שטחי, כל דבר מפנים למומחה, לא? הם לא מומחים, הם יודעים כללי. אז
הם, כל אחד לפי מה שלמדו בבית ספר לרפואה כאן, הבינו שכדאי לעשות ניתוח. והם 100 נגד אחד, אבל האחד אמר אסור. אם הרב עובדיה אמר אסור, ומאה רבני בתי כנסת מהשכונות אמרו מותר, למי נשמע? לאחד נגד 100. אבל גם הם תלמידי חכמים, גדולים, חלקם. אז מה? זה לא מעניין אותנו בכלל. מיליון רבנים ברמה של 80%, רב אחד ברמה של 90% מכריע את כולם. גם בהלכה, גם ברפואה, גם בהכל. זה הדין. כי הוא רואה את רוב התמונה, הם רואים רק חצי תמונה. העשר פרטים שהוא יודע שהם לא יודעים משנה את כל הדין. זהו, זה ככה זה בחיים, כולם יודעים את זה. מכונאי רגיל ומכונאי דווקא של חברת מרצדס, שעובד רק על מכוניות מרצדס, זה כל הזרע, הוא לא נוגע באף אותו אחר, אבל הוא מרצדס, טויוטה, פולקסווגן, סוברו, פעם בחודש בא לו מרצדס אחד. אצל מי תיקח להחליף מנוע? אצל אותו אחד שרואה בקושי 4 כאלה בשנה, או אחד שעושה 4 ביום? כל האדם והמיומנות שלו, מובן. ולסיום, אנחנו עומדים לסיים את ההקדמה, להתחיל את ההרצאה. אני לא צוחק, מה, יש לנו עוד הפצצות. את ההרצאה השנייה עוד לא התחלנו. אמר לואי פסטר, תשמעו טוב, לואי פסטר, לואי. אמר לואי פסטר בספר מבוא שערים, אשר נכתב בדורו של לואי פסטר, מובאת עדות ידידו הקרוב רב דוקטור ישראל מיכאל רבינוביץ', שפסטר קיבל את היסוד למחקרו מן התלמוד. הרב רבינוביץ', אשר התגורר בפריז ותרגם את התלמוד לצרפתית, כשעיין פסטר בתלמוד בסדר מועד, הופתע לגלות את המשפט הבא: מי שנשכו כלב שותה, לא שותה מים, שותה בתת, הכוונה יש לו כלבת, כלבת זה מחלה מאוד מסוכנת, מי שנשך אותו כלב עם כלבת, מאכילים אותו מחצר כבד שלו. חייבים להכיל את החולה מתוך הכבד של אותו כלב. ממתי נותנים ליהודי צדיק לאכול כבד של כלב? מותר לאכול בשר של כלב? דרך אגב, במקרה ולא ידעתם, מתוך 2 מיליון בעלי חיים שיש בעולם שאנחנו מכירים, אולי יש הרבה יותר, מה שאנחנו מכירים בארכיון, מי החיה הכי טמאה מכולם? כלב. יותר מחזיר. איך יודעים את זה? איפה בתורה? כתוב בתורה שאסור לקבל תרומה, אתנן זונה ומחיר כלב. אדם הלך לפרוצה לעשות את העבירה, נתן לה, שילם לה כסף, היא עכשיו רוצה לתת את זה צדקה לבית המקדש. או שם אצלה הרבון, ובא עכשיו לקח את זה ממנה, ורוצה לתת את זה לבית המקדש. אסור לקבל ממנו, אם זה היה ביד שלה. ומחיר של כלב, מכרת עכשיו כלב $1,000, אתה בא לכהן בבית המקדש, יצחק כהן, שלום חכם, הנה $1,000, מה זה? תרומה לבית המקדש. מאיפה אני אהיה לך $1,000? מכרתי את בילי. מכרתי את בילי. קיבלתי $1,000. אבל מה, אתה לא יודע כתוב בתורה אסור לקבל? אבל החזיר שמכרת אתמול, אתה יכול להביא את הכסף שלו. כן? כלב לא, אבל החזיר כן? זה הדין. מכאן מבינים שכלב יותר טמא. אז הגמרא אומרת, 5 דברים נאמרו בכלב שותה. פיו פתוח, הוא כל הזמן עם פה פתוח. רירו נוטף, יוזלים לו טיפות של רוק מהפה. אוזניו סרוחות, האוזניים שלו בדרך כלל עומדות, הפעם הן נופלות. זנבו מונח בין רגליו, זנב שהיה זקוף נפל בין הרגליים.
הוא מהלך בצידי הדרכים, תמיד הולך בצד של הכביש, עקום. חמישה סימנים, זה בדיוק מה שהכלב עם כלבת יש לו היום. הגמרא אומרת לך, אם כלב עם כלבת נשך אותך, צריכים לתת לך חיסון. איך לואי פסטר המציא תרופה לכלבת? מכבד של כלב. מאיפה הוא למד את הרעיון שלוקחים חיידקים ומחלישים אותם ומזריקים אותם חזרה? גמרא. רבותיי, יש משהו שהחכמים לא ידעו? כיוון שזמננו עזל, דיברתי על הכותל. כיוון שזמננו עזל, נגיד את הדבר האחרון להיום וממש נסיים עוד דקה. אתם יודעים שכתוב בגמרא שיעקב כבר אמר לקדוש ברוך הוא, תציל אותי מעשיו, אל תיתן לו להצליח. גמרא מסכת מגילה עמוד 6 ו. הגמרא אומרת, אמר רבי יצחק, מהי דכתיב אל תיתן השם אבייר רשע זממו אל תפק. אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע תאוות ליבו, זממו אל תפק. את המזימה שלו שלא תצליח. זו גרמניה של אדום, שאלמלא הם יוצאים, מחריבים כל העולם כולו. יצא מעשיו מדינה שנקראת גרמניה. יעקב חי לפני 3,400 שנה, למי שלא יודע. מתי השם גרמניה התקבל? לפני פחות מ-200 שנה, על ידי ביסמרק. זאת אומרת, זה 3,200 שנה לפני שהיה מדינה גרמניה בעולם. לא היה באטלס ובאנציקלופדיה את המילה גרמניה עדיין. אומרת הגמרא, ילקוט שמעוני, לא, הגמרא אומרת, אמר רבי חמא בר חנינא, תלת מאה קטירי תג איכא בגרמניה של אדום. 300 נושאות כתר יש בגרמניה של אדום, 300 נסיכויות. אומר הילקוט שמעוני, שנכתב לפני 1800 שנה, מדרש, אל תיתן לעשיו הרשע מחשבות ליבו, שלא תהיה לו נחת רוח שלמה, אלו בני ברבריה ובני גרמניה. מי שמכם יפתח את האנציקלופדיה העברית יקבל את שוק חייו. שימו לב, קטע מהאנציקלופדיה העברית, עמוד 432, בערך גרמניה. להתפוררות הפוליטית של גרמניה היו תוצאות כלכליות מרחיקות לכת. 300 הנסיכויות והערים החופשיות שמרו בקנאות על עצמאותן, והכבידו על המסחר על ידי הטלת מיסים כבדים. גרמניה יצאה לחלוטין מהסחר העולמי וכו', וזה 300 נסיכויות וערים היו בהקמת גרמניה שביסמרק ייחד אותם, בוואריה, ווסטפליה, שלזיה וכו'. ייחד את כולם לרפובליקה הגרמנית, וכעבור זמן שינו את השם לגרמניה. יעקב אומר לך בגמרא, חכמים ידעו את זה, מיעקב עד הגמרא עברו 1400 שנה. הגמרא אומרת, יעקב אמר להשם, אל תיתן לאחי עשיו להצליח. יצא מזה הגרמנים הנאצים, שיהיו 300 נסיכויות ויחריבו את כל העולם. תראו מה אומר אמך שימו, שמעו טוב. אמנם כן, ברעיון שראינו אותו, מתוך בראושינג, שיחות עם היטלר, אמך שימו, מופיע באנציקלופדיה העברית, ערך אנטישמיות, עמוד 530. אמנם כן ברברים אנו, תואר כבוד הוא לנו. אין מה להתבייש שאנחנו ברברים. אני משחרר את בני האדם מכבלי הרוח, מן העינויים הנהלכים והמשפילים של חזיון שווא שנקרא מצפון ומוסר. כי שני מומים הטילה היהדות בבני האדם. שימו לב מה הוא אומר פה, שימו לב, שימו לב. בגוף על ידי המילה ברית מילה, היהודים פגמו בגוף על ידי שהמציאו ברית מילה, ובנפש על ידי המצפון, שזה גם המצאה יהודית, שומעים? שאינו אלא המצאה יהודית. המלחמה על השלטון בעולם נערכת רק בינינו, בין שני המחנות הללו בלבד, בין הגרמנים והיהודים, וכל השאר אינו אלא מראית עין כוזבת. במילים אחרות הוא אומר, כן, אנחנו עשיו והם יעקב. הידיים ידי עשיו, כמו שהתורה אמרה, והכל כל יעקב. מה זה כל? תורה, מצפון, מידות, ברית מילה, קדושה.
הם לא יכולים לסבול את זה. לכן המלחמה בעצם זה לא היה בין הנאצים ליהודים. המלחמה היא הייתה בין הכל כל יעקב, קדושה של עם ישראל בפיו, לבין תרבות הגויים. והם לא יכלו לסבול את זה שהיהודים הם עם רוחני, מצפון, תשובה, יום כיפור, סליחה, מכילה, חפרה, חותכים חתיכה מהגוף. מה זה זה? הם לא הסכימו. ולכן אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מראה לנו בשחור על גבי לבן, כל מה שאתה רואה בעולם, הכל בא מהתורה שלי. הכל בידי, הכל בשליטתי. אני רוצה להודות לכם שבאתם היום כאן לרעננה וישבתם פה זמן רב, מה השעה כבר? ברבע ל-12. תודה רבה. אני רוצה לעודד כל אחד מכם, לעודד כל אחד מכם לבוא להתפלל במניין ולבוא ללמוד בבית הכנסת. פנו לכם פה גן עדן בשכונה, מקום שמאוד נחמד להיות פה. תפילה ביחיד זה לא אותו דבר כמו תפילה ברבים. בתפילה ביחיד בודקים מי אתה. יש לך עבירות, לא מקבלים את התפילה שלך. אם אתה בא להתפלל במניין, גם אם אתה אדם לא בסדר ועושה עבירות וכולי, התפילה שלך עולה בזכות כל המניין. יוצא שהרבה אנשים מתפללים יחיד 10 שנים, אף בקשה שביקשו מהשם לא קיבלו. באים לבית הכנסת שבוע, כל מה שהם מבקשים מתחיל לקבל, והם לא רואים את הקשר. לא כדאי להתפלל בבית 20 דקות, חצי שעה ולרוץ לעבודה. צריך לבוא בנחת, בשעה מוקדמת, לבית הכנסת, להתפלל כמו בן אדם עם תלית ותפילין, אחר כך לשבת ללמוד איזה שעה, לא לפחד, אני אפסיד שעת עבודה. אף אחד לא מרוויח סנט מהעבודה, זה הכל אחיזת עיניים. אם תעבוד 10 שעות או 5 שעות, אצל הקדוש ברוך הוא כתוב שאתה עובד אותו דבר, אותו סכום תקבל. רק תפתח בו ותראה שתרוויח אותו דבר. לכן לעולם אדם לא ירוויח יותר מזה שהוא יחתוך בשיעורי תורה. לעולם אדם לא ירוויח יותר מזה שהוא חותך מהתפילות. לעולם אדם לא ירוויח יותר מזה שהוא משאיר את אשתו, מצער אותה והולך לעשות כסף. גם אם בפועל הוא רואה שהוא קיבל עכשיו צ'ק שמן, עוד 3 חודשים הלך הצ'ק להזזל עם איזה מנוע או בעיה או איזה נזילה מהמקרר. לעולם אי אפשר להרוויח שום דבר נגד חוקי הבורא. לעולם לא היה ולא יהיה. לכן כל מה שכתוב שצריכים לעשות, תתחיל לעשות, אל תפחד. גם אם אתה רואה 3 חודשים הפסדת כבר 10,000 שקלים, גם אם עברה שנה ואתה כבר מופסד 50,000 שקלים, גם אם אתה רואה שאתה סוגר את החנות עוד מעט, אל תפחד לעולם. זה הכל ניסיון גדול שאתה עובר עכשיו, כי אם אתה תישבר בסוף גם תפסיד את הביזנס וגם תפסיד את העולם הבא. ככה זה השטן, הוא מציע לך סוכריה, איך שאתה מושיט את היד מושך את הסוכריה ומטביע אותך וגומר אותך. לא להיכנע ליצר הרע, לבוא למניינים, לבוא לשיעורי תורה, שאתה נוסע במכונית לא להקשיב לחדשות, לא להקשיב לספורט, לא להקשיב לשטויות, רק להקשיב לדיסקים. יש לכם פה דיסקים, להקשיב לדיסקים. הדיסקים מצילים פה אלפים של אנשים בחודשים האחרונים. אלפים חזרו בתשובה, אולי אפילו יותר. כל אחד פה יתחזק מהדיסקים. קחו את הדיסקים, כל היום אתה מקושר לתורה, יהיה לך כבר גם כוח לבוא למניין. תודה רבה ולילה טוב.